משימה לאומית, פודקאסט הליגות הנמוכות בכדורגל, מבית ישראל היום. שוב אנחנו כאן בתוכנית משימה לאומית, אנחנו ביום שלישי, יש לנו משחק אמצע השבוע שהחלו הערב, ואנחנו ביום ה-123 למלחמה. אני אציג קודם את הפאנל הקבוע, נתחיל משם. משמאלי, האיש היפה עם הסוודר הדק והניבה של צעיף יפהיפה עם ג'ינס ומגף, נראה תמיד מיליון דולר, יואב ביטוש, העיתונאי ואיש התקשורת. שלום. שלום צלון יקר. שלום וברכה. תכף נדבר איתך גם על מכבי יפו שלך שמגלה ממרות. ואחריך כמובן, האיש שלי, שמור בכיסי, הצ'ייסר, אלון נמרודי, שלום גם לך. שלום, שלום, מה קורה? אז מה קורה? נתחיל דווקא ממקומות אחרים. אוקיי. יצא לכם ככה קצת לראות אתמול, ראיתי את המשחק של מכבי חיפה, מכבי תל אביב, ואז שהוא נגמר, קפצתי קצת לערוץ 12. אוקיי. היה שם תחרות השיר שיבחר לאירוויזיון, יצא לכם? לא, לא. אני דווקא צללתי ישר למיטה. אז אוקיי, אז אני חייב לספר פה שגיליתי משהו, גיליתי רגע שאריק סיני, אתם יודעים, הוא השתתף במפעל הזה, הוא דח קצת לקראת סיום, הוא קיבל מחווה מטורפת מההפקה, בדמות שירים שלו עם מחרוזת של כל החבר'ה המוכשרים האלה, ביחד איתו על הבמה ועם השופטים אחר כך, ופתאום לא חייתה לו לשים לי ויואב, שהבן אדם מגיע לגיל שהרבה כאלה נשברו, כי לא ספרו אותם, כמו דודו טופז, כמו גבי שושן, הם רק רצו שיזכרו שהם היו פה משהו, שיתנו להם רגע את הרגע שלהם, והרגשת שהוא בסיס שלו, הרגשתי שזה רגע הסיס שלו. מאבני היסוד של המוזיקה הישראלית, העברית, זמר עם קול בס, קול עבה, חתיך לא נורמלי. כן, כן. אם אני לא טועה, נשוי 5-6 פעמים, משהו כזה. הוא עדיין נשוי, וראיתי גם את האהבה האחרונה שלו, היא מאמינה בו. מבחינתם הוא לא בן 80 ויאללה הולכים לבית אבות, אלא... הוא בסיס שלו, כמו שאתה אומר. הוא בסיס שלו, ממש. יפה. הוא בעדנה אפילו, הייתי אומר. צ'סר, אתה מכיר קצת שירים של... אני יותר בתחום הכדורגל. אז בוא נשאר בתחום הכדורגל, בוא נשאר בתחום הכדורגל. אבל יפה לשמוע. בוא נשאר באמת בתחום הכדורגל. אבל אם בתחום הכדורגל, בוא נלך לקולגה שבאמת כולנו, המורה הדרך, האבן דרך, שהלך לעולמו השבוע, ניסים קיוויתי. שדר הספורט, כן. אז הייתי רוצה, צ'סר, דווקא... לפנות פה אל יואב, שהוא איש הוותיק בחבורה. יואב, ספר קצת על ניסים קיוויתי. כולנו מכירים את ניסים קיוויתי, כמו לא שאתה אומר, מאבני היסוד, כן. של השדרים, של הכדורגל הישראלי. בהחלט, של הספורט בכלל. הוא... אתלטיקה, בדיוק, בדיוק. בריכה. הוא נולד בתל אביב. באיזשהו שלב הוא היה... הוא תל אביבי, כן. הוא בן למשפחת קוויתי. משפחה עיראקית שהוא פשוט... עברת את השם לקיוויתי. הוא היה עצן 400-800 מטר. כן, לא כולם יודעים שהוא היה עיראקי. עיראקי, אמרתי, כן. אמרתי. ובאיזשהו שלב הוא עבר לאנגליה. עכשיו אני אספר לך משהו יפה. אבל רגע, הוא עבר לאנגליה מאיזה טעם? הוא הלך לאיזה מורה ספורט לריצה שהיה מתוך היכולת שלו להיות מכין ספורטאים לריצה מאוד מאוד מפורסם באנגליה. בין היתר הוא היה מעביר שידורים בעברית ב-BBC לאנשים שחיו באנגליה, והוא גם תרגם ספר של כדורגל מאנגלית. עכשיו אני אספר לך משהו, אתה יודע. רגע, לפני שתספר לי משהו, אז הוא מתחיל את הקריירה שלו כאדם, כעצן וכאחד שמתעסק בספורט כבר באנגליה, שהכדורגל שם מתקדם היה תמיד. נכון. ומתרגם שם ספר, ומשם הוא מתגלגל לאן? הוא מייצג את אנגליה במכביה. הוא לוקח מדליית ארד ומדליית כסף. אם אתה זוכר, את אנגליה הוא ייצג.
אבל אם אני עוד עדיין באנגליה, אני מספר שהמילה נבדל, הוא המציא אותה. הוא המציא אותה. זה היה באנגלית נקרא אופסייד, והוא המציא את המילה נבדל. הוא המציא עוד מילה, שזה הבלם האחורי. פעם היו קוראים לזה סטופר ופוצר. זה היה בשם באנגלית. והרבה מילים מהכדורגל שלנו, זה ניסים קיוויתי. אחר כך הוא המשיך להיות בוושינגטון עיתונאי. אוקיי. ובשנות ה-70 הוא הגיע לאולימפיאדה הראשונה, הוא סיקר את אולימפיאדת 72. באולימפיאדת 72, הוא הריץ את הסיפור עם הנרצחים שם. אוי, אנחנו מדבר על האולימפיאדה הקשה ביותר. הקשה ביותר שם, עם ה-11 ספורטאים שנרצחו על ידי והוא המחבלים. והוא משדר שם לייב? הוא משדר שם, כן. ועיקר התחום שלו אני רוצה לדעת, הוא היה באזור... תחום עיתונאי, או שהוא היה גם בסיכון כי הוא היה באזור הזה של ה... לא, הוא לא היה באזור הזה, אבל הוא סיקר למדינה מה שקרה שם. העיקר שלו זה היה אתלטיקה קלה. חזק בזה. מאוד, ושחייה. זה אף אחד לא יודע. מה שאהבתי אצלו, שהוא היה לו ידע מרשים, כמו שיש לצ'סר, לדוגמה בכדורגל, היה לו ידע מרשים על אנשים. אתלטיקה זה היה הדבר הכי גדול לא, שלו. עכשיו, זה לא חוכמה. אנשים צריכים לזכור שהיום, כשאתה רוצה לשמוע ידע, אתה לוחץ על גוגל וזה. נכון, אדם הזה ידע, נכון, נכון. ידע מרשים על אנשי אתלטיקה בעולם, על סיעים, על סיעי עולם, על סיעים אולימפיים, על ההבדל ביניהם. הוא שידר שתי אולימפיאדות. אוקיי. מונדיאלים, וגם אליפות העולם באתלטיקה. אבל יש לו איזה פדיחה. עכשיו אני אספר לך פדיחה משהו. פדיחה קטנה. גם פדיחה וגם משהו שנשאר בלקסיקון שלנו okay. לתמיד. הגול של אלי אוחנה באוסטרליה, אם אתם זוכרים שהוא צועק, אני זוכר. אלי אוחנה, שהוא עובר שלושה שחקנים ושם את הגול, זה עד היום כאילו משהו שהוא לא ייקחו ממנו. אוחנה, אני לא אשכח את זה. וזה היה ממש לפנות בוקר, ב-4 בבוקר המשחק הזה, אני זוכר את זה. זה לא היה ב-4, זה היה פה ב-2 לפנות בוקר. משהו... ונסתיים ב-4. משהו כזה. דרך ואני הייתי בסלון בראשון לציון אצל הבן דוד שלי, ואנחנו ארבעה בנים. גם אנחנו ראינו את המשחק כמובן. עם הדוד ושברנו את כל הבית. והצעקות, בדיוק, הצעקות שהיינו צועקים. ודבר נוסף שאני רוצה להגיד, שיאמר לרעתו. הייתה לו פשלה הכי גדולה. זה לא עניין שרעתו, זה קורה... רגע, בואו נעשה רגע סדר. שסר, כדי שלא תיבהל המילה לרעתו. אנחנו עיתונאים, ולפעמים קורה לנו שאנחנו נופלים פה ושם. בוא נגיד טעות. טועים, שוגים, אומרים משהו שהוא לא נכון, שהוא לא קיים, משתדלים שלא. אבל לפעמים זה קורה גם לנו, אנחנו חוטאים לפעמים במקומות כאלה. ובוא תספר מה קרה לו. היה משחק מונדיאל 86, ברזיל ספרד, ספרד כבשה שער, השער בוטל. וקיוויתי במשך 30 דקות עדיין ממשיך לשדר שהתוצאה היא 1-1 אם אני לא טועה או משהו כזה, ורק אחרי חצי שעה הוא הבין שהוא טעה, הגול בכלל בוטל, וחלק אומרים שהוא היה בכלל בבית מלון, הוא לא היה במשחק בכלל, הוא העביר שידור דרך הבית מלון. זה הקטע שלו. עכשיו בשנת 2014 הוא קיבל את פרס איתור הספורט מאלכס גלעדי שמאוד מאוד אהב אותו. אלכס גלעדי, אני חייב לציין... הוא הכניס אותו לספורט. שידעו מזה אלכס גלעדי. אלכס גלעדי היה הנציג שלנו בוועד האולימפי. נכון. בכיר מאוד. הוא גם צלון, הוא גם שידר. היום מחליפה אותו יאללה רד, אם אני לא טועה בתפקיד הזה. אין לי מושג, אבל מה שאני יודע שהוא שידר המון משחקים בליגת העל. משחק השבת, הוא העביר אותו. כדורסל... בחלוקה עם כמה אנשים. כן, כן. אבל אני אומר, רב פעלים, אדם שלדעתי... הוא הלך לעולמות צלול בגיל 97 שבע. כמעט בן 100, כשסיפרו לי מאחורי הקלעים פה, כשעליתי פה למערכת, שמעתי פה ככה מכמה עיתונאים שזה איש שפשוט הראו לו את הדלת החוצה. כן. הפרישו אותו. כן, הפרישו אותו החוצה. לדעתי הוא בשלישייה, לדעתי הוא בשלישייה. הוא כזה נחמד, הוא לא, אפילו לא... לדעתי הוא בשלישייה הראשונה של שדרי הספורט. אבל רגע, בוא נתמקד בקטע של... הפרישו אותו. הבן אדם, בגלל שהוא כזה נחמד, הוא אפילו לא התלונן. לא התלונן. היה איש ממש מקסים, איש ענף, צנוע. הוא נעלם פתאום מה שנקרא... נכון, נכון מאוד. ועד היום יורם ארבל אומר שזאת הייתה טעות גדולה מאוד להוציא אותו החוצה. אבל הדעה שלי אומרת שהוא בין שלושת השדרים הטובים ביותר שהיו. שזה נחמיה בן אברהם. בן אברהם היה גדול מכולם, אני משאיר את המיקרופון לקהל, זה היה...
די, נו, מה יש להגיד בזה? אין מה להגיד, יורם מרבל וניסים קיוויתי. באמת. אני מסכים בהחלט עם הרשימה הזאת. אני הייתי מכניס גם את... שזה שהלך לעולמו מאיר איינשטיין, שאחר כך היה תלמיד שלהם. נכון. מכניס גם את, אם תרצה, גם את עוד אחד גדול מהם, שכחתי את שמו כרגע, שגם כן בתקופת של מאיר איינשטיין. בכלל, אני חושב שהתקשורת ברוכה בלא מעט... שדרי ספורט טובים. שדרי ספורט מעולים, כולל אורי לוי. נכון מאוד, נכון מאוד. כולל אורלי לוי. נכון, שהייתה קולגה שלו. נכון, וגם של יורם מרבל. וכולל עוד המון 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 כאלה קטנים וגדולים שעשו לנו בערוץ אחד שידור בימים שזה לא פשוט. נכון מאוד, ערוץ אחד, אתה יודע, זה לא כמו היום נטפליקס ו-200,000 ערוצים שיש לך, היה שידור אחד בערוץ הראשון ושם היית מתמקד. יום 50 אתה זוכר כדורגל אנגלי בשעה 8 בערב. נכון, מוצא שבת המשחק המרכזי. זהו. המשחק המרכזי באחר כך, ולפני זה גם היה, אני חושב שהמשחק הראשון ששודר היה גמר מכבי חיפה הפועל תל אביב. המשחק הראשון ששודר בלייב היה משחק הפועל תל אביב, מכבי חיפה בעונת האליפות של הפועל תל אביב. זה מה שאמרתי הרגע, מכבי חיפה, הפועל תל אביב, אוקיי. משחק האליפות. כן. זה גם משחק שבו... עם הגול של לנדאו? זה כן, וזה גם הגול שבו, אם כבר מדברים על מי המציא את אופסייד, את הנבדל, יפה. אז זה גם גול שבו שריר החליט שהיה אופסייד, אבל פסיבי, ואכן הוא צדק, לימים הוא המציא בדיוק, את האופסייד. בדיוק, יפה. המון דברים המציאו ישראלים בכדורגל העולמי, אפילו פנדלים זה המצאה ישראלית. נכון. שתדע. אתה יודע את זה? כן, ידעתי את זה משהו. אוקיי. אז בואו קצת נשבור קדימה. יש לנו היום מחזור ארוך, מחזור אמצע השבוע. אנחנו נצטרך להתראות פה גם יום חמישי, או? אנחנו נתראה פה אנחנו ביום נתראה ביום חמישי למחזור של יום שישי. אוקיי, אז אנחנו נדבר היום, אם אתה אומר שזה ככה, אנחנו מדברים היום רק על המחזור של היום, נטו. כן. בואו קצת נדבר על המחזור הקודם. שסר, מה קרה קצת במחזור הקודם? לא, אתה יודע מה? אוקיי. לא רוצה לדבר על ה... על זה עדיין. אני רוצה שנדבר על קצת על... הערב נסגר חלון העברות. הערב, הדדליין, בשעה 7, נסגר חלון העברות. ואנחנו מדברים על הליגה הלאומית כרגע. הקבוצות שמנסות להתחזק בעוד איזה עמדה, בעוד איזה שחקן. עכשיו אני... הדלקתי אותך עם החלון העברות הזה, ראית? אני גם לא אתפלא, לא אתפלא בכלל, אם תהיינה 2 או 3 החתמות, בזמן ההקלטה שאנחנו נהיה עדים לזה כבר עכשיו. אבל רגע, אבל... זה באמת עכשיו... אבל לצורך העניין. אני רוצה להבין, מי התחמשה, מי התחלשה, מי לא זזה, מי אין לה כסף, מי הרבה רעש, ספר. לדעתי, ואני דיברתי על זה עוד בשידור הקודם עם סתיו, הצלחתי להשחיל איזה משפט, אני לא יודע אם שמתם לב או לא, אבל בני שפרם התחזקו הרבה מאוד בחלון העברות של ינואר. זה באמת חלון העברות שהיה נראה כאילו זה חלון העברות הגדול של הקיץ, עם שני זרים ועוד איזה 6-7 ישראלים. גם הפועל כפר סבא. זה בשפרעם רק? זה בשפרעם. זה בשפרעם, כן. מה, הם קנו את כל הליגה? הם קנו הרבה מאוד שחקנים. הבנתי שיש להם איזה מישהו מקנדה. לא, הם קנו, אבל יש להם משקיע, כן. משקיע מקנדה. החתימו, לא קנו. יש להם משקיע מקנדה שבאמת הרבה כספים. ולכן גם חשבתי ששפרעם תנצח את יפו. סתם שאלה לא גזענית מסקרנות, האם המשקיע של שפרעם הוא... ערבי, לא אכפת לי אם הוא מוסלמי או נוצרי, או שם הוא יהודי. אני לא חושב, אני לא יודע מאיפה הוא. תחקור לי את זה לתוכנית הבאה, אני מבקש לדעת מי זה המשקיע הזה. אוקיי. הלאה, ממשיכים. גם הפועל אום אל-פחם התחמשה לא ביותר מדי שחקנים, אבל... מה זה לא ביותר מדי שחקנים? הייתה מתופוצצת בשחקנים, שחררה שחקנים, עכשיו עוד פעם מתחילה? עכשיו היא החתימה שחקנים מעניינים. מה, זה מדיניות של הבן של דרור קשטן? שים לב את מי הם החתימו. תשמע, שים לב לשמות. טל כחילה. בעלם שישחק שנים ארוכות בביתה ולקח גביע בבני יהודה בעונת 2016. שיחק בחול, אני או יוון או קפריסין, משהו כזה, כן. אני חושב שזה היה בקפריסין, אבל בוא נמשיך. יכול להיות. והחתימו מגן, שים לב, שמו שחר צפריר, גדל במכבי חיפה, לנוער נערים, עכשיו בעונת השאלה, אם אני לא טועה, אני חושב שזה השאלה לאום אל-פחם. מעניין מאוד לראות איך יהיה שחר צפריר המגן הזה, האם הוא באמת, באמת כוכב. רגע, זה לא שחר צפריר שעבר איפשהו בבני יהודה? שחר, לא חושב שהוא שחר בבני יהודה. לא, לא צפריר, אנחנו צריכים לשאול בין מנימין על שחר צפריר. נכון, הוא בטוח ידע. הם החתימו את ראשית שירינו, כנף מקוסטריקה, שהגיע למכבי נתניה. מה, הם רצים לליגת העל, יואב? אני רוצה להבין. הם נסים לעלות לפלי אוף, פשוט מאוד.
בפלייאוף, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. יש להם... מה זה החיזוק הזה? 13 נקודות הפרש מעלייה. בוא אני אגיד לך מה אני חושב. רגע, רגע, בוא, בבקשה, צ'ייסר. לא, אני... צ'ייסר, אני רוצה רק להבין, תשכנע אותי, יחתימו פה בחלון העברות, משום סיבה שהם לא יכולים לרדת ליגה, כן? הם יחתימו קבוצה שלמה. אתה יודע למה אני חושב? כן. אולי גם, כפי שאתה אומר בהרבה מאוד שידורים, ואני מאוד אוהב את מה שאתה אומר, ש... אולי הם לא יעלו ליגה, אבל הם ישפיעו מאוד על תמונת העלייה, והם ישפיעו בכך שאולי בפלייאוף הם רוצים שחקנים טובים בשביל... אז רגע, זה מחזיר את זה לזה שתמיד בסוף קבוצות הרביעיות קובעות מעלה ומי לא? כנראה שכן. זה סוג של מחזיר אותנו כזה לשיח. אבל פה יש לנו, פה תהיה לנו נראה לי קבוצה אחת רק לשם בסוף. רק תן לי עוד מילה על הרכש... מה זה תן לי עוד מילה? יש לך עוד מלא מילים, תמשיך. אני רוצה את התורה קורה בחלון הזה. שים לב, ראשית שירינו, הכנף מקוסטה ריקה, הגיע למכבי נתניה. בקיץ, אתם יודעים על חשבון מי, במקום פטריק טועמאסי, שבאמת היה בין הכוכבים של נתניה בשנים האחרונות. נכון, נכון. טועמאסי באמת היה שחקן. על המשבצת שלו, הייתה עילה גדולה מסביבו, וזה בסוף לא עבד. אבל אם החתימו שחקן כזה על המשבצת של פטריק טועמאסי במכבי נתניה, כנראה שיש בו כדורגל. נראה את זה עכשיו בשפרם, לא שפרם, סליחה, אום אל-פחם. דרך אגב, זה עונת השאלה. זה עוד לא קנייה. וגל קטאבי, החתימו את החלוץ גל קטאבי, חלוץ ששיחק בראשון וגדל במכבי חיפה ו... אבל עדיין לדעתי הם לא החתימו שובר שוויון. זאת אומרת, הם לא החתימו שחקנים טובים, אבל אין להם שניים, שלושה שחקנים שהחתימו שובר שוויון. בוא נסכים שעד שהגיע תומר קשטן, הם היו נדנדה של... אף אחד לא יודע מי לוקח את החבילה הזאת והופך את זה לקבוצה. מה זה נדנדה? זה אפילו לא הייתה נדנדה, זה פשוט הייתה שורת הפסדים. אוקיי, אבל אף אחד לא... תראה, אבל הם היו הכי מחומשים בליגה מבחינת שחקנים. מבחינת קאדר. והקאדר הזה לא היה מי שכנראה נהל אותו באופן מעשי, ואז הגיע תומר קשטן כנראה שהוא משהו אחר. אז מה, אום אל-פחם גם מאיימת על ליגת העל? תשמע. יואב, מה אתה אומר? אום אל-פחם מאיימת לליגת העל? אום אל-פחם ממש לא מאיימת, היא 13 נקודות הפרש מהמקום הראשון, אבל כמו שאמרנו, הם רוצים להגיע לפלייאוף בצורה מכובדת. כפי שאמרתי, לא בטוח שתעלה ליגה, יכולה להשפיע על תמונת העלייה, אבל אתם יודעים, ליגה לאומית, הליגה הזאת היא כל כך משוגעת שאנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, ודרך אגב אנחנו עברנו רק חצי מהדרך, יש נכון, חצי שלם, נכון, ועוד נכון. פלייאוף שזה משחקים על 6 נקודות, ועוד הרבה מאוד דברים. נכון. אוקיי, מי עוד שיחקה אותה בחלון הזה? אני דווקא רוצה לשבח את הפועל אקו, לא, החתמות, לא יותר מדי החתמות, אבל החתימו שחקן אחד שאני רוצה לשים עליו את האצבע, מורגן פרייר, שיחק בעבר תחת אבי לוזון ותחת איזי שירצקי במכבי פתח תקווה וקריית שמונה, דוחים קצרים, לא יותר מדי הופעות, לא, לא רבה גם לכבוש, אבל עכשיו שתי הופעות באקו, 4 שערים, 2 צמדים. יפה. אז יכול להיות שזה אולי פגיעה, יכול להיות שהוא יסיים דו ספרתי בחציונה. אתה מבין למה אני אוהב את הצ'סר שלי? אקו לא יודע. אתה יודעת מי זה ג'ו פרייזר? אתה תתחיל איתי. ג'סר, תמשיך בבקשה. ומוגן פרייר, זה בנוסף לך שהם החתימו גם את אמיר אריאלי ששיחק במחלקת הנוער המפוארת של ברנסלי האנגלית שנים. באמת? החתימו את הפול בר שבע, כן. והוא שאל להפול ירושלים, לא כזה עבד הרומן, אולי לליגה לאומית הוא נכס, אנחנו ימים יגידו. מי עוד ככה בחלון הזה? אתם יודעים, בוא נדבר על האורדונים. למען האורדונים? למען האורדון הזה שכל הזמן מחמיא לנו בכל... כן, שאנחנו בהחלט בהחלט מעריכים אותו. ומחמיא לנו בכל סוף תוכנית הוא נכנס, מגיב ומחמיא לנו איזה תגובות. אורדוני, בבקשה בשבילך. מה קרה שם בגרמר ברמת גן? אשים לב, הם החתימו חלוץ בשם פיטר אולה וואלה. אני מאוד מקווה שאני אומר את השם הזה נכון, שאני מבטא אותו נכון. וואלה, אולה וואלה? אולה וואלה, כן. הוא חלוץ ניגרי, שיחק בליגה ההונגרית בשנתיים האחרונות, ושים לב, גם הוא, בדומה למורגן פרייר של אקו, שיחק בעבר בליגה הישראלית, בשנתיים בפול רננה בליגה הלאומית, קבע 16 שערי ליגה. קח אותי רגע לגזרת... זאת אומרת שהוא כבר מכיר את הליגה הזאת. אוקיי, קח אותי לגזרת המאמנים, אני יודע שיש קצת עוד פיתורים ועוד חילופים. אז מנחם קורצקי כמובן עכשיו חתם בהפועל רמת גן במקום אורי גוטמן. אני חושב שזה בגלל התוצאות אני מאמין שאורי גוטמן חובר ליוסי אבוקסיס בהפועל תל אביב. מה אתה אומר? יכול להיות מאוד. יכול להיות מאוד. כן, אני גם שמעתי על זה. שמעתי על זה וצלון, אתה זוכר שהוא היה גם בבני יהודה תחת יוסי אבוקסיס משהו בצוות? כן, יש שם הרמוניה בעבודה.
ויש להם גם את תואמה שם. נכון, תואמה זה בכלל נכס לכל קבוצה, כל מועדון יש לו את הנכס שלו. בשר מזרחי זה הנכס של בני יהודה, תואמה זה הנכס של הפועל תל אביב. כל מועדון יש שחקן אחד שהוא הנכס שלו, שהולך איתו באש במים לאורך השנים, גם אחרי שהוא תולה נעליים. מסכים עם הצ'סר? אני מסכים איתך בהחלט. בוא תן לי עוד קצת מהחלון הזה. רגע, אבל אני דווקא רוצה, אמרת משהו יפה לגבי אורי גוטמן, אולי זה באמת שאלה, האם כדאי לו ללכת למועדון גדול כעוזר מאמן, אתה יודע, להליכה במתחת לכלים, או אתה יודע, הוא כבר אימן בבני יהודה, אימן בכפר סבא, אימן בסקסנס ציונה. כרגע הוא לא מצליח, אז זאת הברירה שיש לו. בוא נדבר את האמת. אם אני אבא שלו ואני מר גוטמן המבוגר, אני אומר לו, קפוץ על המציאה, כי הפועל תל אביב זה מועדון עם קהל. כן. תשמע, הקהל מדבר חזק מאוד בתחום הזה. קבוצה שאין לה קהל, תסתכל, מכבי יפו, יש לה כמה, 3,000, 5,000, 6,000, 10,000 בחוץ. כן. הקהל שלהם רצה להרים קבוצת כדורגל, רצה את המועדון שלהם בחזרה, הביא אותם. עכשיו, אם היה להם 200 מועדים, אז מה זה היה? מה היה קורה? לא היה קורה. אז קהל מאוד חשוב בנושא הזה. תן לי עוד קצת מחלון העברות הזה. יניב מזרחי, החלוץ האימתני שהיה בבני יהודה, אוהבים אותו, חוזר לקבוצת נאורה והפועל רמת גן, וגם שם כבר הספיק לערוך הופעת בכורה, כמעט שער מדהים. אבל רגע, אז יש לי שאלה. אני חייב להבין, איך בני יהודה משחררת, לפני שתשאלת השאלה שלך יואב, איך בני יהודה שחררה אותו אחרי שנפצע לשחקן, כמו אנחנו כבר דיברנו על מאלמוג? על אלמוג, כן. אלמוג נפצע לפני זה, אחרי זה, אבל משהו אחר, הם הביאו את מיקו ממן במקומו. פשוט עשו. מיקו ממן ו מיקו ממן, אבל הוא חלוץ. לא, אבל לדעתי הוא חלוץ 9. מיקו ממן הוא לא, תשמע, קודם כל אלמוג בוזגלו הוא לא באותו העמדה בכלל. ברור. הוא קיצוני. כאילו, אלמוג בוזגלו הוא קיצוני, קשר כזה, כנף, שחקן קו. אז מה עם רס שטיין הזה מהפועל פתח תקווה? הוא לא שחק בבני יהודה קיצוני? לא. ואז עכשיו בדיוק, אז בוא, רגע. מה זה לא? זה יואב. לא, אני מסביר לך, הוא אמר בפירוש, היום, רס שטיין אמר, אני נשאר בהפועל פתח תקווה, אלא אם כן מי שיקפיץ לו את הסכום בפי שתיים. לא, אנחנו לא משנים סכומים כאלה. אנחנו מכירים את הסכומים האלה, ואף אחד לא נראה לי יהיה מעוניין לשלם סכום כזה, עם כל הכבוד לרס שתיים. מה קורה עם הקאבי יפו וחלון העבורות הזה, יואב? אז קודם כל הבאנו את מרואן קאבה. ודרויש. ווואלי דרויש, אני אמרתי לך שהוא שחקן מצוין. נכון, אבל הייתה בעיה. מדוע הבלם שלהם עבר לקבוצה בליגה אוסטרית, השאיר אותנו ללא בלם. כרגע מרוץ עד השעה 7, להביא את הבלם מחוף השנה. אני הבנתי שממדו קיבל חוזה מטורף. אתה יודע מה, אני פשוט אני לא מבין את זה. תן לי את המספר. המספר משהו בסביבות מיליון שקל, אם אני לא טועה. מיליון שקל? עבורו שמכבי פתח תקווה מקבלת 500 אלף שקל. ומה עם מכבי יפו פה? מכבי יפו מקבלת 100 אלף שקל, דמי השבחה, ואחוזים עתידיים. שזה חשוב מאוד. צלון, אני לא יודעת אם אתה זוכר, אבל אני רוצה להביא לך, זה אותו אחד שאנחנו דיברנו עליו. שהוא רץ אחורה. שהוא רץ הפוך, ורץ אחורה. אני יודע, מה זה לא יודע. אבל, כל משחק אתה רושם לעצמו, תמיד אמרנו, תמיד, גם בשידורים אמרנו שהוא בלם ללא ניסיון, וב4-5 משחקים האחרונים הוא שיחק לפני אוגו. אוגו נתן לו ביטחון, ויש לו כדורגל. אבל לא לליגה האוסטרית. רגע. תסכים איתי שזה תקדים לשלם הצחקה כזה מיליון שקל. לא. זה לא תקדים, זה עניין של אם יש לך סוכן טוב, בדיוק. למכור אותך באיזה סוכן שאתה רוצה. אני יכול למכור לך מה שאתה רוצה, נכון? לא חסרים, זה סוכנים. יש סוכנים שמביאים שחקן מליגה א' ומריצים אותו לבלגיה. אבל בוא, אני אשאל אותך שאלה אחרת, שסר. אתה כאיש מקצוע שמכיר את הכדורגל טוב, ומכיר את השחקן הזה, מכיר את הנתונים שלו. האם הוא יכול להתפתח באוסטריה? האוסטרים יעשו ממנו שחקן יותר טוב או לא? זו שאלה מעניינת. אני חושב שכן. אני לא יודע אם הוא מתאים עכשיו עם הביטחון, עם הגיל ועם הרזומה. לא בכלל, לא כל כך מבטיח שהיה לו. אין לו רזומה, הוא משחק בליגה לאומית. משחק בליגה לאומית, בנוער של מכבי פתח תקווה. בטח ובטח זה לא מצדיק את המחיר הכזה גבוה, לדעתי, אבל בשבילו זה מדהים. אין מחיר גבוה שמצדיק, נשמע, יש מי שמשלם, יש מי שקונה, כן. אז זה המחיר. אני חושב שעם כמה שנים שם הוא יכול בקלות להשתלב, אבל הוא לא ברמה עדיין. בקשר לרכש, אז אני אומר שכרגע יש מרוץ להביא בלם במקומו, שזה הבלם של כן, חוף השינה, ושכחתי את השם של קולובלי.
קוליבאלי, כן. קוליבאלי, בדיוק, להביא אותו. יש שם איזושהי בעיה, כי חדרה... מה אתה מעלה לחוף השינה והוא משחק בחדרה? אחלה שלך. בלם מצוין, ששיחק שישה הופעות בנבחרת חוף השינה, בבוגרת. לא הסתגל, וגם בגלל המלחמה קצת, אתה יודע, נכנס ללחץ, אבל אני רוצה לדבר על... הם נפגשו היום עם דגני, למרות שדגני... לא מעניין אותי, אני שואל בחלון העברות. בחלון העברות, להביא בלם. הם חייבים להביא בלם, נפגשו עם דגני, הבנתי שהמחיר... אבל דגני זה מחירים של... מחירים של... בדיוק. יש לך מספרים? אני מאמין משהו בסביבות ה50,000 שקל נטו. לחודש? לחודש. למה? מה אתם קונים? יש גם מענקים. מענקי עלייה וכל זה, אבל זה לא האישו. אבל אני אשביר משהו, הוא בא מבית ירושלים, הוא בא, נכון? נכון. אבל אתה לא משחק כרגע. היה קפטן בהפועל תל אביב, נכון? אמת. יופי. הבחור הזה עשה תארים בחיים שלו, נכון? עשה. יופי. אז הוא בא עם רזומה, תשמע, אתה בא עם רזומה, אתה הולך למכור פלאפל שמוכר XYZ, אתה מוכר מוניטין. כרגע הוא בכושר לא טוב, ואלה סכומים שהוא לא יכול לקבל. אז בא... אלא אם כן באמת יהיה איזה פרח שישלום את הסכומים האלה. אז הוא נשאר בבית ירושלים כשיש לו את הסכומים האלה. בסדר, שישלום. וגם אני יכול להגיד לך. ויגמור את הקריירה, נקודה. אבל יש לו את הסכומים האלה. בסדר. פרנס עם זה בית. אבל אני רוצה לדבר על מרואן קאבה. מרואן קאבה... שלדעתי זה החתמה חזקה מאוד, הצהרת כוונות. האם זה החתמה שאפשר להגיד עליה לבריאות שייסר? האם זה החתמה שאפשר להגיד עליה ששובר שוויון? החתמה יפה מאוד. כן, לדעתי כן. כן, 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 כן. לא, בוא לא נבעל. החתמה מצוינת. בוא, זה שיחק בליגה אירופית, במריבור, בבאר שבע, מה? זה שחקן מעולה. אוקיי. כן, התשובה היא כן. אוקיי, תסביר לי, בני יהודה משחררת בחלון העברות שלה, גם את מזרחי, גם את שי אייזן אתמול שמעתי שהיא שחררה. כן. שובר לראשון לציון, שעוד מעט נדבר גם עליה. שהוא שחקן אדיר לדעתי, אני לא יודע למה היא ויתרה עליו, אבל זה שאלה. חוטפת סבנג עם שחקן כמו מספר 77 שלה, בוזגלו אלמוג. בוזגלו אלמוג, סבנג שלדעתי, יואב, אני לא יודע אם אתה יודע, לדעתי זה גנטי, כל המשפחה שלהם יש להם בעיית ברכיים. מאוד אוהב את השחקן הזה, יש לו אישיות מדהימה, בחור צנוע, אני חושב שהילד הכי טוב של משפחת בוזגלו, גם לדעתי ענב, צנוע, לא תשמע אותו ברכב, אין שום רכילות עליו. לדעתי אבא פספס את הילד הנכון, וגם שחקן מצוין. בואו אני אכנס אתכם רגע למשהו אחר. בני יהודה נכנסת למקום שבו היא מאבדת שחקן ששווה לה הרבה שערים עד עכשיו, גם בבישולים, גם בהפקעות, קיצוני ברמת ליגת על, החלון תכף נסגר, לאן זה הולך שייסר? כן, בני יהודה נכנסה לסוג של פלונטר התקפי די קשה. עכשיו אחרי השחרור של יניב מזרחי, ואחרי הפציעה של אלמוג בוזגלו, מנסים למזער את הנזק. בני יהודה רצתה להחתים שחקן על העמדה שלו, קיצוני, זה היה רז שטיין שירד מהפרק, גם עכשיו יש דיבורים על עוד איזה שחקן. דרך אגב, יכול להיות שבאמת הוא יגיע לבני יהודה, שזה עלת מחיר, אי אפשר לדעת. כן, כן, הדברים מאוד דינמיים, ועכשיו יכול להיות שברגע זה הדברים נסגרים. זאת אומרת, אנחנו מצפים לזה שעד 19:00, אחרי שאנחנו נסגור את התוכנית פה היום, אנחנו נסגור אותה לקראת 14:00, אבל עד 19:00 יהיו... חבילות של החתמות. כן, יהיו כמה, יהיו כמה, כן. זה הדדליין, זה אנשים שעכשיו, ברגע האחרון... מה זה, זה עכשיו... זה כמו שהמורה נותנת עבודה לחופש, כולם עושים ביום האחרון. אבל לא, לי זה נדמה שאנחנו נמצאים במצב הרבה יותר גרוע, אבל לי נדמה ש... איך שהגדרת את הסכומים שמבקש זה והוא והוא, ניש ונדמה שאנחנו נמצאים בשעות האחרונות ונשאר שם גם בסוג של מחירה פומבית. ממש ממש ככה, כל שחקן וכל סוכן עכשיו מקפיץ את המחיר, כי הקבוצות ממש, אתה יודע, בהיסטריה לסגור שחקנים, כל אחד מה שהוא צריך. הסכומים בכלל לא בכיוונים, כאילו, לדעתי, אפילו לוותר עליהם, וזה מה יש. שסר יפו מצליחה להידבק לרביעייה, ואולי גם מדיחה מישהי מהרביעייה הזאת? מסכים עם החלק הראשון של המשפט. כן, נדבקת לגמרי, לגמרי נדבקת. ואנחנו גם לפני איזה חודש דיברנו פה, שיפו עכשיו, לפני חודש יפו הייתה בצומת דרכים. שניים, שלושה, ארבעה משחקים שקובעים לאן יפו הולכת. אבל היא עשתה את זה כמו שוגעת. ומאבקים לעלייה. יש לה שמונה משחקים. קצ'ה, קצ'ה, קצ'ה. שבעה ניצחונות רצופים, כן. שוגעת בראש. לא, ותתקל אותי. אבל רגע, אני חושב שיפו היא היחידה, אני רוצה את זה. היא היחידה שלא הפסידה מאז המלחמה. מאז החזרה מהפגרה. נכון, הפגרה עשתה לה טוב. אני רוצה רק להגיד לכם, יש לשניכם משהו.
שאתם שניכם פה ישבתם פה ופתחתם על המאמן שלה, והיא לא יודעת. אבל דיברנו על זה 100 פעם. אבל אז מה? אז איך היא מצליחה? רגע, צלון, בוא. גם דיברנו על זה לפני איזה חודש, שאמרתי, ברגע שהוא שינה את המערך ושיחק על קו אחת של 3 בלמים, המשחק השתנה לגמרי. יש לנו 2 מגינים שהם תוקפים במהירות. אז הוא לא מאמן, הוא כן מאמן. כרגע הוא מצליח, כן? הוא שינה את זה, הוא הבין שהשיטה לא נכונה. אני מצדיע לו. אז אני רוצה להגיד לכם. אני חושב שמאז המשחק נגד בני יהודה, הוא התעשת על עצמו. אתם אתגרתם אותי. באמת, אתגרתם אותי. אני הלכתי ללמוד עליו. הלכתי לשבת עליו. מסתבר שמדובר בבחור שבגיל 22 כבר היה מתורגמן כאן בנבחרת ישראל של לואיס פרננדז. כי הוא יודע צרפתית, כי הוא בא מבית צרפתי, כי הוא עולה חדש. שם הוא התאהב במשחק ופרננדז הציע לו, אמר לו, אתה, יש לך את זה, איך תלמד להיות מאמן. ולא רק זה, הוא היה גם מאמן, הוא היה גם מתורגמן של גיא לוזון בבלגיה, שגם שם מדברים בצרפתית. לבלג'יק. אני חושב שהוא לקח שם הרבה טיפים. אז הוא עמד אצל הגדולים, אני חושב, ואתם קצת פספסתם אותו. אבל עוד פעם, אנחנו חוזרים לתחילת שנה ודיברנו על זה, שנותנים הזדמנות למאמן צעיר כמו פרץ למשל, ושזה מוכיח את עצמו. שצריך בצים להחתים מאמן שאין לו ניסיון. נכון. אבל עוד פעם, הוא מאמן, המאמן של מכבי יפו לדעתכם, או לא מאמן? אחרי מה שעשיתם לו פה... כרגע, לדעתי, הוא המאמן בינתיים, כאילו בתקופה הזאת הכי טוב, כן? בליגה הוא מוביל, כן? והיו לו תקופות רעות. אני רוצה אבל להגיד משהו שאני חייב להגיד... משהו שמאוד מאוד כואב לי. אתמול חבר טוב טוב שהלך לעולמו, אבא של דוידוב, השחקן של הפועל פתח תקווה. כן. מפה אני שולח תנחומים למשפחה. אוקיי. בוא בבקשה, צ'ייסר. תן לי... תבריה מה עשו? קריית 8 מה עשו? מה? חלון העברות. אז אוקיי, רגע, אבל קודם כל עצרנו בבני יהודה ואיכשהו השיחה התגלגלה. לדעתי, בני יהודה כן תחתים בסוף היום שחקן אחד לפחות, לדעתי. לפחות? לא, לא לפחות. אחד, לא לפחות. אוקיי. אחד, יתחתים עוד שחקן אחד. אני לא יודע מי זה יהיה, אני חושב שזה כמובן שחקן התקפה. אבל אתה חושב שהוא צריך לשבת על המשבצת של בוזגלו ממש, קיצוני כזה? אם אתה שואל אותי מה אני רוצה או מה שאני, או מה שצריך להיות, אז כן, אבל אתה יודע, להביא שחקן בממדים של בוזגלו, שאנחנו בחרנו אותו כשחקן הסיבוב ביום האחרון, בשעה האחרונה, עם כל העטיפה של הבן אדם שהוא, זה בלתי אפשרי לדעתי. זה בלתי אפשרי, אבל רגע, אבל צ'סר, איפה המעוף להיות מאמן שאומר, אוקיי, אני מבין את המצב שאני נמצא בו, אני מבין את החלון, אני לא עושה החתמה בשביל להגיד החתמתי, ואז אני משתמש בשני השחקנים הצעירים שלי שאני בונה עליהם את העתיד, מאור ביטון ונאורי קריב. למה אני לא רואה את ה... כי נאורי קריב יכול למלא שם את המשבצת הזאת כמו גדול של הקיצוני הזה. תודה, למלא את המשבצת של אלמוג בוזגלו שוב פעם זה להיכנס לנעליים, מה זה גדולות ענקיות. למלא את המשבצת של אלמוג בוזגלו, גם שחקן עם 100 משחקי ותק בליגת העל, לא בטוח שיכול למלא. אבל אני מסכים איתך ב-100% לגבי מה שאתה אומר, מאור ביטון ונאורי קריב, שני שחקנים כישרוניים מאוד, שני שחקנים שאני בונה עליהם מאוד בבני יהודה בעתיד. ועכשיו הם החתימו אותם, על 4 שנים. לפני שנה החתימו את נאורי קריב לעוד 5 שנים, ולפני שבוע. אז אמרתי, 4 שנים ושני מודלים. אני שואל אותך שאלה, אתה היום מאמן... בבקשה, בוא נשמע את יואב. היום אתה מאמן את בני יהודה? ואתה רץ לאליפות. אתה נותן לילד הזה לשחק במקום בוזגלו? או שמביא שחקן עם ניסיון? לשני הילדים האלה נותן לשחק במקום בוזגלו. וגם אם זה יעלה לך באליפות? כן. הבנתי. אני אסביר לך למה. אני טוען את אן תמיד, שאם בני יהודה רוצה לעלות ליגה, ואם בני יהודה רוצה להיות בטופ של הליגות, בני יהודה חייבת דם כתום אמיתי שצמח בה לאורך תמיד. המפעל הזה ייצר לעצמו 5-6 שחקנים שעליהם נשענה הקבוצה הזאת. אתה מסכים איתי יואב? כן, מסכים מאוד, ברור. יפה, אז אם אני לא מביא דם אמיתי שזרם פה ויודע מה דורשים ממנו ואיפה הוא נמצא, ואני מביא רק שרי חרב, אין לי סיכוי. אני מאמין שככל שאני מרחיב את ה-11 שלי או את ה-22 שלי ושותל בהם שחקנים שהם מהמקום הזה
מהאדם הזה, שהם צמחו פה, שהם יודעים מי זה ואיך זה עובד, הסיכוי שלהם להגיע רחוק ביחד הוא הרבה יותר גדול מכל קבוצה אחרת. שעשה? דייקת. דייקתי. יואב? אני עדיין חושב שיביאו שחקן במקום בוזגלו. אז אני אם עדיין... הם באמת באמת יודעים שהם הולכים לעלות ליגה ויש מאבק קשה מאוד בעלייה הזאת, הם יביאו מישהו במקומו. אז אני עדיין אומר לך שלא בהכרח אנחנו מזכירים את זה, ולא בהכרח אפשר להתאקלם בתפקיד כזה, כי הדרישה היא מאוד גבוהה, ודווקא משחקן בית אתה נותן לו יותר אקסטרות מהיציאה, כי אתה רוצה שהוא יצליח. אוקיי. אז אני מקווה מאוד שהשניים האלה יובילו את בני יהודה בעתיד, כי אם בני יהודה תשכיל למצוא את, את החמישה שישה שחקנים האלה שישבו על משבצות מהבית, יהיה לה בסיס מטורף לרוץ איתו. דרך אגב, מי כבש את השער הראשון נגד טבריה בשישי האחרון? בעלה מהנוער, ג'ונתן ג'יאפונג. אתה מבין? זה כבר יפה. יואב. זה העוצמות של בני יהודה. אני רוצה להגיד לך, שלנו. כן, יש הרבה שחקנים צעירים בליגה הזאת, שיכולים לנצח גם בליגת העל בקלות. בוודאי. בקלות. אבל אני מקווה שלא יקטפו אותם בקלות, כדי שיהיה לנו שני ליגות ברמות טובות. אתה יודע, אתמול, כאילו אנחנו מדברים על שחקנים צעירים, המאמן של הפועל ירושלים, כל שחקן שהוא מביא, הולך לקבוצה גדולה. זה מטורף. אבל מעבר לזה שהוא מביא, אני חושב שזיו אריה עושה עבודה מאוד גדולה. נפלאה. במה שיש להפועל ירושלים, במסגרת מה שקיים אצלה, וכמו שהצ'סר אומר, נפלאה, ולא רק זה, לא רק זה. זיו אריה לדעתי הוא underrated, הוא מאמן מאוד לא מאורך ביחס למה שהוא עושה. אני מסכים איתך, אני מאוד אוהב אותו, מאוד אוהב אותו. אני גם כן, נכון שהוא לפעמים, אתם יודעים, כולנו יודעים מה קורה ברעיונות שלו, לפעמים יש לו פתיל קצר, לפעמים הוא איש מקצוע קצת מתבלבל, אבל הוא חד מאוד בניהול המשחק שלו, בחילופים שהוא עושה, במערכים שהוא עושה. הוא חושב, הוא טקטיקן ענק. ואני ראיתי, אני ראיתי את הרעיון שלו אחרי הדרבי, ותשמע, נהניתי לראות את הרעיון שלו. אני אגיד לך את האמת, היה כיף לראות איך הוא מנהל את המשחק, איך הוא מגיע. הוא ישר, הוא אמר, הראש שלי כבר אצל רוני לוי בסמי אופר. אז כן, אנחנו אוכל להתפלבל שעות על זיווריה, אבל אנחנו כאן בליג הלאומי. אבל יש לו, הוא מאמן, הוא מאמן שמבין את המושג מנטליות. לגמרי. יש עוד משהו מפוצץ ככה בחלון העברות שאפשר לפעלים? מה עם טבריה? עשו משהו? בוא נדבר על טבריה. תראה, יואב, שוחץ אותך, מה עם טבריה? מה עם טבריה? עלית או טובעת? תגיד לו מה עם טבריה. בדיוק. מה עם טבריה? קדימה, ריף מסיקה, גולת הכותרת, שובר שוויון, הליגה הלאומית, זה כולנו יהודים. בנוסף אליו הצטרף איתי זדה, שחקן התקפה איתי זדה, הבן של זדה, זדה. הוא מהפועל ירושלים, מגיע בהשאלה, אחלה של שחקן. ראיתי את המשחק נגד אשדוד, אחלה של שחקן. בנוסף אליו הצטרף הקשר האחורי, גם כן זר, בין הטובים, גדעון אקווה של מכבי פתח תקווה. העלה אותה משתקד ליגה לפני שנתיים בכפר קאסם, כמעט העלה גם את כפר קאסם ליגה. נכון, אחלה של שחקן. שלוש החתמות, בינגו. בומבה, בינגו, יפה מאוד, של הרבה כסף. שלוש ארבע החתמות מעולות. שקט אצל איזי שם, שקט בקריית שמונה. זה כן, זה שקט שלדעתך הוא מוכיח על ניסיון, אמונה במה שיש. אמונה במה שיש. אבל רגע, יש לך עוד 5 שעות, לך תדע מה יהיה. אוקיי, אז בואו נשאל אתכם משהו אחר לפני שאנחנו מתחילים. אנחנו יודעים שאיזה... אז בואו נשאל אתכם משהו אחר לפני שאנחנו חוזרים למה קרה בליגה, לפני שהחתימו את כל אלה, מה יקרה בליגה היום. שסר, מי לדעתך תעשה בדקה ה-90 את ההחתמה הכי גדולה בחלון הזה? וואו, התקלת אותי? מכבי יפו לדעתי. מכבי יפו עם בלם, אני לא יודע אם זר טוב, אני לא יודע אם בלם ישראלי. אני לא מדבר על מה שכבר הוכתם. לא הוכתם בינתיים כלום. אני מדבר מי בא בדקות האחרונות בשקט בשקט מליגה הלאומית אל החלון הזה ומביאה בהפצצה. אני אומר, אז מכבי יפו לא הכתימה אף אחד, היא לא הכתימה בלם. עכשיו יש את הדיבורים. או מכבי יפו, אני יכול להגיד, אתה יודע מה? קריית שמונה, אולי תפתיע אותנו. אוקיי, יואב. אני הולך על... מי הולכת לפרוטץ אותנו בהחתמה? בני יהודה שלוקחת את רס שטיין. רס שטיין? זה יפה. זה נראה לי המון כסף בשביל רס שטיין, בכסף הזה מביא שני אוקראינים, אבל... אני לא רוצה להמשיך את האוקראיניות, הלאה. אבל...
אני אגיד שגם אני מאמין שאני לא יודע איפה, ואני לא יודע באיזה תפקיד, ואני לא יודע ממה, באמת שאני לא יודע. יכול להיות שגם רבי הסייג. זה יכול להיות, לא, זה גם יכול להיות ברמה של גלבן, אני לא צוחק אתכם. אני מאמין שבני יהודה עושה את ההחתמה הכי מפתיעה בסגירת החלון הזה. תשמע, אני לא יודע, אבל הולך להיות איזה הרגשה כיפית כזאת, כאילו פתאום אתה רואה איזה החתמה פוצצת, ושש, שבע, בשמונה הקבוצה שלך כבר משחקת, זה כזה, אני מאוד אוהב את האנרגיות של היום הזה. היום הזה, אנחנו חייבים לתקתק את השידור הזה, כי לתת לאנשים להתענג, יואב, לפני שהם נכנסים למגרש היום. כן, יש הרבה אוהדים שיכנסו למגרש היום. אז בוא בבקשה, ספר לי. אז קדימה. איך הסתיימה המחזור? איך הסתיים המחזור? הקודם, האחרון. בוא נדבר קצת עליו. אוקיי, נתחיל מהמשחק של סקציה נס ציונה נגד הפועל רמת גן, ומי כובש את השער הראשון שלהם? צ'יפיוקה האגדי. אופה, חבר שלך צ'יפיוקה. אתה יודע, יואב מואב את צ'יפיוקה. באח שלו גם. אתה יודע, וגם באח שלו, גם בגמבה. כן. מה, צ'יפיוקה הזה, דרך אגב, גם השער השני של סנטיאו סולליך, הוא היה אחראי עליו, ושוב פעם אני אומר, יובל נעים את תפקט השלישייה של צ'יפיוקה, סולליך וג'וסף וומה, שלישיית הזרים, סנטיאו סולליך זה, שלישייה באמת מהירה, טכנית. איך הגיע סולליך לליגה הזאת? לא יאמן. סולליך שחקן, אני יכול להגיד לך, של פלייאוף עליון ליגת העל. מה הפלייאוף עליון? הוא אדם שיחק באירופה, מה? לא, היום, אני מדבר על היום, אתה יודע, אחרי הכל, הגיל עושה את שלו, אבל... למה הוא בן 200? לא, אבל היום הוא משחק בליגת העל. אוקיי. הוא צריך לשחק בליגת העל, זה כן. אוקיי. ואני מאמין שהוא גם ישחק. בוא תסביר לי את זה, בבקשה, אדון יואב, שאני כועס ואומר, יובל נעים, לא שחקת אותה גבר. משהו הגיע לנס ציונה, נס ציונה אפה. אני חושב שהוא עבר את המשבר הזה באיזושהי צורה, והכדורגל נתן לו במיוחד... אבל לא אמר אני עוזב. כן, הוא יכול להיות שבקבוצה שהוא היה, לא היה לו טוב, ופה הוא קיבל דרייב, והקבוצה שלו... אז אתה מסכים איתי שהוא השתמש באלמנט הזה בשביל לעזוב? וואלה, אני לא יודע להגיד לך, שם היה מצב מסובך. אני לא הבאתי להגיד לך. כל מה שאני אגיד, או אתה תגיד, זה יראה בסדר בעקבות המצב הזה. אוקיי, צ'סר, תן לי את ההמשך שלך. קדימה, משחק הבא. בוא נגיד על המופסדת הפועל רמת גן. עם החתמות, החליפה מאמן, אני דווקא מאוד מחזיק ממנה במחזור הבא, אנחנו נדבר עליה עוד מעט. הפועל עכו מנצחת את מכבי הרצליה. זה צפוי היה המשחק הזה. כן, זה... אבל הם פירקו אותם. זה היה פירוק. איפה הקבוצה, הסוס השחור שאמרנו? איזה סוס, איזה שחור. לא, אבל אתה אמרת. אני אמרתי. זה פוני ורוד בסוף. כן, אבל בואו, החבר'ה, זה היה, מה זה צפוי שמתנו להם בראש? מה זה צפוי? סתכלו תכף על האמורים שלי, תזכרו בהם. אוקיי, כן, הפועל עכו באמת זה, הכובשים, מורגן פרייר החדש, בנוסף אליו גם נתניאל חגני כבש גול, ומי כבש את היחיד של הרצליה? דור שעד שכולנו אוהבים, כבר השער השני שלו בהרצליה. עוד אחד שמאירופה נחת פה ללאומית. כן. זה כבר לדעתי חוסר מזל כל העניין. אז אני אומר ככה, דור ג'אן, בוא תחזור לבני יהודה, נעשה עוד גביה. קדימה. קדימה, יפה. הפועל אום אל-פחם, שהולכת לשחק נגד בני יהודה בקרב לוהט, היום מבלומפילד, מנצחת 3-2 את ירון הכהנבוים ואת חניכיו. גם זה הקרב שהיה ברור שיגמר ב-3-3, 3-2, 2-3. זה היה עובר שערים, מוחלט היה צריך להיגמר, וכך זה נגמר. לא דעתי לטובת מי, זה היה בהחלט התלבטות ענקית. נכון. אבל בסוף הצד של תומר קשת. אבל תראה, עושה רושם שתומר, אחרי הרבה שנים שהוא מתנדנד בליגה הזאת, יואב, הוא עושה רושם שהוא... התקבע? מתקבע שם. יכול, אני מרגיש את זה. יכול להיות שהמאמן הזה תפור לקבוצה הזאת, אין פה... אני לא יודע, כל פעם שהוא מגיע לשם, זה דופק. כן. כן, רמת השרון תנסה להשיג את הנקודות היום. יש גם כן משחק מאוד מאוד מעניין שם, נגד הרצליה, דרבי שרון, סוג של. ועכשיו נלך למשחק המרכזי ששוחק ביום שישי, עירוני טבריה. נגד בני יהודה תל אביב. וואו, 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 אני חייב להגיד פה משהו, האירוח של... תראה? לא. האירוח שהתארח כאן, האורח שלנו, אוקיי. סתיו ישראלי, אני חושב שגרמה לנו קצת לאומץ יתר. הוא דיבר, אני לא חושב שהייתי מאמר על בני יהודה. נכון. אם הוא לא היה פה, אני חושב שהייתי אומר 2-2, והייתי מבסוט מזה. פחדתי מאוד מהמשחק הזה. צ'סה? כן, בוא נזכר רגע בכל מה שאמרנו בפינת האימורים. כולנו
מלבד הבחור שישב כאן בכיסא שאני יושב עליו, סתיו ישראלי, כולנו אמרנו, או תיקו, או ניצחון עבור טבריה. יכול להיות ש... יכול להיות שהופתענו. יכול להיות ש... אנחנו נתנו כולנו ניצחון לבני יהודה. ותשמע, אתה יודע למה אני חושב ככה? יכול להיות שזו הבגרות, זו הבגרות השנה של בני יהודה. אתה, אבל אתה יודע מה יכריע פה את כף המוזניים? בוא נגיד את האמת. הקהל, כמעט 1,000 איש מבני יהודה הגיעו למשחק הזה באפולה, נגד טבריה, ביום שישי. יום שישי אז מקור. כן. זה היה גשם מפחית שם. כן. עמק ישראל, חברים. בוא נגיד את האמת. אני הייתי שם, אני ישבתי שם, פשוט שחרון חושים הרגע שאבו בקר פשוט עבר שם את צניר טייסר. גול מטורף. ופשוט כבש את השער הזה. יואב, זה היה... הוא עמד לשער העונה. יואב, זה היה ריצה מחוף לחוף. גול מטורף. מטורף. ואיזה דיוק הוא שם לו אותה. העיף את כולם, הגיע לפינה, נתן לו כדור יפה לצד. יא סלאם. גול מהסרטים. אבו בקר, אנחנו דיברנו עליו. אבל עוד פעם אני אומר. שחקן. שלא מתאים לליגה הזאת. יכול להיות שזו הבגרות של בני יהודה השנה. כי הבנתי שטבריה היו בחלקים מהמשחק טובים מאוד. כן. בני יהודה... אבל ככה עולים ליגה. בוא נגיד את האמת. אחרי הגול של בני יהודה, עד השער המשווה של טבריה, בני יהודה לא הייתה קיימת. רק עד השער. אבל תשמע, לנסוע עד לאפולה, חברים, אפשר לבטל את זה, לנסוע עד לאפולה, למשחק עונה, משחק על 6 נקודות. ואלמוג בוזגלו נפצע באמצע המשחק. לנסוע לחץ, לאבד אחד השחקנים שלך. אמרתי, בגרות. לחזור עם 3 נקודות מקרב פסיכי, זה בדקה 81, שמע, אחי, יש תענוג יותר גדול מזה. איזה נסיעה הייתה לך הביתה, צ'ייסס? וואי, וואי. שיירת רכבים קודם כל, שעוטפים את הרכבים בחתום שחור, חוויה ענקית, מרעננת. אתה יודע מה? שאני מבני יהודה, שאתה מכיר אותי, אנחנו חווינו את זה ביחד, חווינו את זה, אני דיברתי איתך, אתה דיברת איתי, את כל המשברים שבני יהודה עברו, ופתאום לראות את מה שקורה בשנה האחרונה, איזו מהפכה קרתה, זה מחמם את הלב. ולא רק זה, כשאתה יושב בצד ומסתכל ורואה מה קורה בית"ר ירושלים אחד לאחד, אז אתה מבין שאתה לא מטומטם, שאתה לא היית פסיכי, שזה באמת, אתה צעקת את הצעקה שלך. נכון, לגמרי, לגמרי. כשאתה רואה את זה, הלב יוצא. ואתה יודע מה, גם דיברנו על זה, שביתר ירושלים בדרבי נגד הפועל ירושלים, אחרי השני הספיגות האלה, מי כמונו יודע מה זה לספוג? לא רוצה לדבר עליהם, אני רוצה לדבר עליהם בהזדמנויות שנגיע לסוף. אבל רמוב, אני כאן. כן, אנחנו מאוד טעונים עליו, אבל על כל פנים, היה תענוג, דרך הביתה מדהימה לבישולים של שישי, זה היה מדהים, זה היה תענוג, בקווה שנמשיך. איזה דג היה אחרי זה, איזה דגים, זה גם היה בשבוע יום ההולדת שלי, זאת אומרת שזה בכלל כבר... אל תזכיר לנו. חודש חוגג יום הולדת, לא הבנתי. לא, זה המתיק לי בהחלט את היום הולדת, זה הייתה מתנה האחרונה. אתה לא מבין, זה עושה לי יואב תיקים, אתה לא רואה איזה עצבים... דגים, סטייקים. אני מבקש שלך להפסיק עם זה, אתה עושה לי סכסוכים באולפן הזה, הוא ישבור לי פה את הזכוכיות, אני... יואב, תירגע. יואב, תירגע. כן. בוא נמשיך. אז גמרנו את משחקי השבוע שעבר? לא, יש לנו עוד הרבה, יש עוד 4-5 משחקים שלא דיברנו עליהם. מועדון ספורט כפר קאסם מארחת באצטדיון המושבה את הפועל אפולה, מגרש מוצף, אבל תיקו יפה, תיקו אחד. לא אהבתי את המשחק הזה. תשמע, אי אפשר היה לשחק, המגרש היה, אי אפשר היה לפתח משחק. אפשר, לדעתי משחק הזה צריך להיות מבוטל, מיותר לגמרי. נכון? מיותר לגמרי, נזק גם למגרש וגם לשחקנים. אתה מבין, כשלא צריך לבטל הם מבטלים, כשצריך הם לא מבטלים. מי צריך אתכם, שופטים? אולי נשים ור, רק ור. כן, נראה לי רק הוור בהחלט יתרום יותר. אוקיי. נעבור למשחק הבא, אנחנו נרוץ קצת יותר מהר. הפועל כפר סבא ערכה את הפועל נוף הגליל בלויטה. אבל תשמע. לפני שנתחיל מהדבר הזה, הפועל כפר סבא נתנה שום למכבי חיפה, ואפשר היה לראות במשחק הזה, זה משחק שממש התמקדתי בו כדי לראות עד כמה אפשר להוציא מעצמך, יואב, אחרי 120 דקות, כשאתה משחק בליגה מקצוענית. אני רואה שיפור. אתה אומר שפו? אני אומר שיש שיפור. ניכר שיפור גדול מאוד. בוא נראה בשלושה משחקים הבאים. אני מה שראיתי אצל כפר סבא, שהיא נפלה מהרגליים. זה היה גדול עליה, המשחק הזה. דרך אגב, כפר סבא איבדה גם את השוער שלה. נתנאל דלויה, כן.
אבל מה זה השטות הזאת שמחתימים שוער, אבל הוא יבוא אליהם רק אחרי המשחק בערב היום? מה, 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 מה? גם אני לא הבנתי את זה. אולי בבקרה צריך... לא, לא, זה משהו ששימשון, החלטה ששימשון. זה החלטה של הקבוצה והשחקן. החלטה של שימשון תל אביב? כן, החלטה ששימשון. אבל תשמע, זה גם חוסר מזל, בוא נגיד את האמת. הם שחררו את השוער שהיה... תגיד לי, מה הייתה התוצאה? היה 3-0 לנוף הגליל? היה 3-0 לנוף הגליל, כפר סבא חזרה ל-3-2. ותשמע, אלי חתים, אבל אתם זוכרים, אני אמרתי לכם המשחק הזה שיקרה, זוכרים את המשחק הזה? אמרתי לכם שם כתוצאה מהחוסר אוויר שכפר סבא תבוא אחרי הגביה, נראה לי נתת פה פירוק, היא תוביל 2-1 ותפסיד את זה 2-2 לקראת הסיום, כי לא יהיה לה אוויר. זה פחות או יותר מה שקרה במשחק הזה, נגמר לה האוויר. ואז 120 דקות זה היו 5 חילופים בום, שזה חצי קבוצה, אז היא עם אוויר חדש איכשהו חזרה למשחק, אבל זה כבר על המאוחר. מסכים איתך? שמה, כפר סבא, אבל יאמר לזכותם, 3 משחקים אחרונים, בערך מאז שהיה לנו את כל, את כל השיחה הזאת עם שום ועם נציג האוהדים, אני כן רואה שיפור, אבל כמובן, אם הם לא יניבו את זה לנקודות, הדרך לליגה א' קרובה, נלך למשחק האחרון של שישי, איחוד בני שפרם, עירך את מכבי יפו, 3-0 לבולגרים, 3-0 למכבי יפו, מפחידה מכבי יפו. מפחידה מכבי יפו. אני, בוא אני דווקא אתן ליואב את ה... קודם כל 3-0 במחצית. כן. יואב, מה זה? גם מגרש בוצי וקר ומה שאתה לא רוצה. תמיד דיברנו שההתקפה שלה היא מצוינת והגנה לא הייתה טובה. היום ההגנה התייצבה. יואב, אני עדיין רוצה לשמוע את ההצהרה. עולים ליגה או לא עולים ליגה מכבי יפו? אף אחד לא יודע כרגע, שום קבוצה מהרביעה הראשונה לא יודעת אם היא עולה או לא. אנחנו נדע בתוך הפלי אוף מה יקרה. זה האינדיקציה. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אם זה ממשיך ככה, עם 4 הקבוצות האלה של קריית שמונה, מכבי יפו, בני יהודה וטבריה, ואולי גם תשתחל שם נוף הגליל, בדיוק. אנחנו מגיעים לפלי אוף הכי גדול שהיה אי פעם בהיסטוריה של הליגה הלאומית. מסכים צ'ייסר? מסכים ב-100%. פסיכי לחלוטין. גם אני אומר את זה. זה ייגמר על הפוטו פיניש. נכון, נכון. של השריקות הסיום. נכון, גם אני אומר את זה. מפחיד? אש. אם זה יישמר ככה. כן, וכמובן היה את המשחק הזה ששוחק יום לפני זה, קריית שמונה נגד ראשון לציון. זה לא היה כוחות. זה לא היה כוחות, אבל... ראיתי את זה. מתחילת המשחק לא היה כוחות. אבל לא, יואב, ראינו את זה ביחד. זה היה מין סוג של שומעים. ראשון לציון בא להחליט שלא בא לה לקבל פה 5. קריית שמונה אמרה, בוא נסגור את זה ב-2 ותלכו הביתה. וככה זה היה. שעמם. ותשמע, בוא נגיד את האמת. לרוני קריית שמונה היא בין הקבוצת היחידות שעמדה ולא התחזקה בכמעט כלום, מלבד פיטר רוניקאט שהחלוץ ה... אתה אמרת על החלון הזה, אבל... אני אמרתי שעכשיו... יש להם קבוצה חזקה מאוד גם בלי... שהיא הולכת להפתיע. כן. התקציב הכי גדול של ליגה לאומית. אני מאמר, כן, אני מאמר על כך שהם יעשו עוד החתמה כנראה עד סוף החלון. כן, אבל... אני לא יודע, זה התחושה שלי. אבל אתה אמרת עליהם כי זאת שתעשה החתמה מפוצצת, לא? עכשיו, עכשיו בגלל... בדקה ה-90 כזה תפתיע אותנו. בגלל העובדה שהם לא החתימו אף אחד ככה, אני חושב. כן, אתה מתקדק לך, אה? גם, תשמע. עכשיו, ראשון לציון, אבל בוא נדבר על המפסידה. הפועל ראשון לציון החתימה שחקנים, בוא נלך על השחקנים שהחתימה, שי אייזן מבני יהודה, קשר, זה חתיכת החתמה, החתימו את אילון אלימלך של עירוני טבריה גם כן, נכון. החתמה מעולה, החתימה את אורל ביה, הכישרון המפואר של מכבי תל אביב מהנוער, היה לו דוח קצר בחדרה, לא אני עבד. אני רוצה להתעכב על שמה, משפט, שחקנים מעולים. אני רוצה להתעכב, תשמע, שמעתי מלא החתמות פה של ראשון, אבל אני רוצה להתעכב על שורה אחת בהחתמות האלה שדגדגה לי. משהו בשם יונה מטבריה. אין לי מלך, כן. אוקיי. יואב, שקבוצה כמו טבריה, רצה כמו שהיא רצה, נראית כמו שהיא נראית, וגם בחלון העברות עושה שחרורים, יש שם משהו בריא. יש שם הרבה שחקנים, הקדר שם מאוד גדול. אם אתה הבאת יכולה להרשות לעצמך שחקן שחקן בית? 3 שחקני רכש, אם אתה מביא אותם, כמו אקווה וריף מסיקה, אז אין מקום לשחקן, זה בסדר. אבל עזוב את העניין הזה של שחקן, זה אומר על התנהלות נכונה, כי אתה עושה חיזוק, אז אתה לא, אתה משחרר, ויש לך אופציה לשפשף, אתה יודע, יש קבוצות שאין מה לעשות עם שחקן, זה הוא מאבד את הדרך, אבל על טבריה,
עם מספיק כוח לשכנע קבוצת כדורגל שזה שחקן שיכול לשתשף אצלה. נכון. זה מראה על עצמות של מועדון. לדעתי, ואמרנו ודיברנו על זה, ברגע שגם לדברי היה אצטדיון כדורגל כשיבנה, זה תהיה קבוצה מאוד מאוד חזקה עם יסודות. אז עד שהוא יעלה אותו על הקו, אני רוצה לספר בינתיים, אתם לא יודעים את מי הוא מעלה על הקו. יש לי מאזין, זה מה שאמרתי לכם. השבוע שמעתי מאזין, אוהד, שבני יהודה, שהחליט שהוא רוצה לאתגר. אתם יודעים מה? בואו ניתן לו לדבר בפני עצמו. נדב צופי, אוהד בני יהודה, איש מיוחד במינו. אז מי אתה? מה אתה? איך אתה? אני נדב צופי, קבלן שיפוצים מנצב פנים. איך מגיל 22? אני בן 40. ראיתי את העבודות שלך, זה לא שיפוצים, זה... אתה הופך לאנשים חולמות. זה לא, אתה ניבא, אני עושה לבן אדם צבע וזה וזה וזה. אתה, אתה הופך חדרי אמבטיה לחדרי בתי מלון. אתה, ראיתי את העבודה שלך. תודה רבה, תודה. אני יותר ממסמיק. בגדול, אתה יודע, אומרים, אין הנחתום מידע לסתו, אבל כן, זה מה שאומרים, שאני הופך חלומות למציאות. אבל, אבל תן לי רגע את ה... אתה לא פה בשביל זה. אני פשוט נדעמתי מה... מהעומד שלך לאתגר. כן, אני ביום שישי או שבת, אני לא זוכר, ילדתי איזשהו פוסט, איזשהו סרטון שעשינו אני והילדים. אתה יודע, שירים, את השיר של בני יהודה ואת גלים, והיה כזה אווירה כיפית בעקבות הניצחון. וראיתי מלא תגובות ואמרתי, חבר'ה, אני מאתגר אתכם, אני רוצה לראות מעל 5,000 מועדים במשחק. רגע, בואו נעשה סדר. כן. אתה בעצם מאתגר את אוהדי בני יהודה ואומר, אם אתם תגיעו 5,000 ומעלה הערב, יום שלישי, מול הפועל מול פחן בבלומפילד, אני תורם 1,000 שקלים. עבור מי? לארגון של בני יהודה. לארגון האוהדים, אוקיי. אבל אז התפקחת ועבר עוד יום, והחלטת לאתגר את מועדון הכדורגל בני יהודה. נכון, ודאי. אני אומר, אם אנחנו עומדים ביעד הזה, אז אני מאתגר את מועדון בני יהודה, ולבעלים, לדמיו, ללירן עובד, בואו, אני נותן ממני את ה1,000 שקל הזה, בואו תכפילו את זה, בואו תשלשו את זה. הם יצטרכו להכפיל או לשלש? זה... הכל תלוי בהם. אני הייתי אומר 5-5-5-5, אבל... רגע, האם נהנית על הקריאה הזאת? מהם? הלו? עוד הפעם? אני שואל, האם נהנית לקריאה הזאת שלהם? האמת שלא. תייקתי אותם, ולא קיבלתי איזושהי תשובה. אני יכול להגיד לך דבר אחד, אני מבטיח לך, שאם אתה מצליח לאתגר את הקהל הזה, ואתה עומד במשימה, אני אישית פונה להנהלה, ותופר לך את הסיפור הזה. יאללה, אני... אתה יודע, זה חוזר בחזרה אלינו בסופו של דבר. אני מחכה לימים האלה של, אתה יודע, של היציע מפוצץ שעה לפני, וקונפטי, ובלונים, ושירים, ואתה רואה את כל הפרצופים שלא ראית הרבה זמן. מי שלא מכיר אותך, אתה לא בחור צעיר, אתה אבא לילדים, נשוי, בן 40 פלוס. כן. עדיין כן. חיידק הזה משגע אותך, אה? ברמה של... אני לא מגזים, אני לובש בימים של משחק, גרב אחת קדומה, גרב אחת שחורה, ברמה כזאת, כולם קוראים לי המשוגע. אז רגע, רגע, בואו. כל מה שקשור אליי לעסק, אפילו הלוגו של העסק שלי הוא בצבע כתום שחור. בואו נרגע נבדוק את זה עם יואב. יואב, גם אתה גורב גרב אחת לבנה? סופי, מה שלומך? אתה מכיר את סופי? כן, חברים בפייסבוק. אופה, שלום לך, הנה. אני למשחק של יפו הולך בלי תחתונים, זה המזל שלי. אני מפחד מזה, זה עושה שפשפת. הכל טוב. כל אחד יש לו, אתה יודע, את הדברים שלו. האמונות שלו, זה דברים. בואו, צ'סר. טוב, אז נדב צופי, אנחנו רוצים תכף לשמוע מה קורה עם הצ'סר והאמונות שלו. אז אנחנו בדרך כלל אוהבים לשמוע אימורים. הערב בבלומפילד, אתה מנצח? אתה לוקח 5,000? תכף נדבר על האם הצליח סתיו ישראל לשבור את השיא, אבל אתה שובר את השיא היום של 5,000? אני אמת שאני מקווה מאוד, אני מפמפם את העניין הזה בפורום המון. כל תגובה, כל מי שאני מכיר וכל מי שאני יודע, אני סוחב את כולם בחיידק הזה שיגיעו. וכולי תקווה שזה באמת, אתה יודע, שזה באמת יקרה ואנחנו...
אנחנו השחקן ה-12, עכשיו הסתכלו. אוקיי, אין בעיה. אתה יודע, לא מעלה כל אחד, אבל אתגרת, אתגרת. עשית את זה כמו פסיכי. כן. אז רגע אחד, לפני שאתה עוזב אותנו, אצלנו לא עוזבים בלי לתת אימור. אימור שלך לערב? בני יהודה הפועל מלפחם בבלומפילד? אימור שלי לערב, 2-1 בני יהודה. 2-1 בני יהודה. נדב צופי, מאתגר, את אוהדי בני יהודה, ואת... הנהלת בני יהודה, 5,000 אוהדים ועוטורים, 1,000 שקלים. נדב, צופי, שיהיה בהצלחה, אוהבים אותך. כל טוב. תודה רבה, כתום עולה. יאללה, ביי. אז ספר קצת, צ'סר, מה האמונות התפולות שלך? למען האמת, אני פיתחתי אמונה תפלה בזמן האחרון, ללכת רק עם צעיף אחד. אני יש לי איזה, לא יודע אם אתם יודעים, יש לי איזה 12 או 14 צעיפים בארון, אני רק עם צעיף אחד. הבנתי אותך, זה צעיף ספציפי כזה שאתה החלטת ללכת עליו, ובינתיים הוא דופק כמו שעון שבטה. כן, בינתיים הוא זה. רגע שהוא לא הולך, אתה שורף אותו. לא שורף, זה מניח אותו בארון. אבל בחלק האחורי של הצעיפים. כן, בחלק האחורי אפילו לא לראות זכר ממנו. הבנתי אותך. אני מכיר חבר טוב, שכל השנה הולך למשחקים עם אותם בגדים. חורף, קיץ, אותם בגדים. תשמע, אני מכיר חבר כזה שאשתו התגרשה ממנו. יכול להיות. אוקיי, אז אני רוצה קצת לראות את המשחקים של היום. יאללה, משחקי היום. מאוד חשוב לי. היום הזה, זה יום שלישי, משחקי אמצע השבוע. חברים, אתם מסכימים איתי? כן. אני מבין שמעכשיו, דרך אגב, כי ביום שישי הקרוב יש משחקים. כל המשחקים עכשיו. כן, כל המשחקים עכשיו. כל המשחקים משוחקים היום. היום ב-8. וגם עולה על זה. לא, לא, זהו, זהו, נגמר. אם אני לא טועה, כל המשחקים עכשיו יתחילו ביחד, באותה שעה. לא, לא, זה לא יקרה, זה לא יקרה. או בשישי או בשני זה יקרה. זה לא יקרה, ואל תתחיל עם השטויות שלך היום, ואתה ממצאות. דרך אגב, לא, לא, זה לא המצאות. רגע, רגע, לא, לא הבנתי. מה אתה אומר? אתה יודע מה יואב אומר? אני אסביר לך מה יואב אומר. עכשיו, במקרה היום הליגה משוחקת כל המשחקים. כן. יואב אומר, בדרך כלל הליגה משוחקת 5 משחקים ביום שישי ו3 ביום שני. זהו, נגמר. יואב אומר, נגמר הסיפור. מעכשיו זה כולם משחקים באותו יום. כולם באותו יום, או שני. זה עוד לא, זה עוד לא. זה עוד קצת, עוד קצת. עוד משהו שאני רוצה להגיד. לא, זה חושב שהוא יכול להחליט בהתאחדות מה לעשות. עוד משהו, דרך אגב, אישור ל-30,000 צופים מהיום. מהיום, וואו. זאת אומרת, הקבוצות הגדולות שמכבי חיפה, מכבי תל אביב. איזה בזה שלא מאתמול. זהו, נגמר. איזה בזה שלא מאתמול. אבל בוא תבין את הקטע המצחיק. מה אני אמרתי ליואב? איזה קבוצה הם יקבלו בגביה? מה אמרתי לו? מכבי תל אביב. קיבלו? קיבלו. יופי. מה אמרתי לו? איזה הכנסה הם יעשו? מיליון, בין מיליון למיליון ו... הרבה מאוד, כן. יפה. יקבלו? אני אמרתי 10,000. כמה אמרתי? 9,000? 9,000. אין בעיה. בסדר. זה מה שיהיה. יש פה 18,000 קל. תזכיר לכולם פה שאם אנחנו חוצים את ה-9,000... 18,000 אני מביא גם את אח של קולובלי ביחד. יואב. יפה. נשמה, נשמה. צ'סר, תזכיר לכולם את ההתערבות שיש ביני לבין יואב, שאם עוברים את ה-9,000... אוי הברוך, איזה ארוחה הולכת לאכול. צינור יוכל למנה. אני מסכים איתך בהתערבות הזאת. אני חושב ש... איתך צילון. אני חושב ש... למעלה מ-9,000 זה לגמרי הגיוני. מה זה הגיוני? זה מה שיקרה. מכבי זה סולד אאוט. כן, כאילו... לפחות חצי אצטדיון מלא. עזוב, נו, יואב, נו. ימים יגידו. ימים... מה זה ימים יגידו? המסעדה הזאת שאני לא רוצה להגיד את שמה והכרטיס השמה שלך... אין בעיה. ייתנו פגישה, מה זה נשיקות צרפתיות? אין בעיה. אוקיי. בוא נתחיל עם המשחקים. הנה אנחנו מתחילים, צ'סר, כדי שתיתן לנו קצת היגיון בכל השיגעון. נתחיל דווקא מהמשחק של האיש שיושב משמאלי. הפועל רמת גן, המתחדשת, עם המאמן החדש שלה, תארח הערב ב-8 את איחוד בני שפרעם שהחתימה כל דבר שזז. אוקיי, הפועל רמת גן מנצחת, עם כל הכבוד. אני חושב יניב מזרחי וחילוף מאמן, זה הולך להיות 1-0, קטן קטן, להפועל רמת גן. זה כאילו בגלל שהמאמן שלהם זה המאמן הזה שעושה את ה-1-0 המעצבן הזה? כן. הבנתי. והוא מאמן, בוא נגיד האמת, מאמן של ליגת העל, הרבה שנים. זה מאמן של 1-0. וזה גם בסדר בליגה הזאת. אוקיי, ממשיכים. יואב, מה אתה חושב שיקרה שם אצל האורדונים? וואי, אני חושב ששפרעם... בהידרדרות ענקית. אבל 3-0, 3-0, גם הפועל רמת גן עשתה החתמות מעולות, 3-0 הפועל רמת גן. אוקיי. הם עשו הרבה מאוד החתמות שפרעם.
אז אני אומר מרוב עצים לא רואים את היער, או מרוב עצים לא רואים את הדובים, או איך שתרצו לקרוא לזה. ושפרם קצת הגזימה לטעמי. יותר מדי. הגזמה פראית. ולכן הסלט הזה לא כל כך יעבוד. אני רציתי להגיד 1-0 כמו הפועל רמת גן, כמו הצ'ייסר, אבל אתם יודעים שאם לא יהיה פה קרב, אז אני אלך על 0-0, באמת, בצניעות עבור שפרם המבולגנת. וזה יכול גם להתגלות כפסיפס. אוקיי. פסיפס או לא, אנחנו עוברים לפסיפס הכי מעניין בליגה הזאת לטעמי, השבת. איזה שבת? היום, הערב, 8. אמצע השבוע. 8. מכבי קפיליו בפרדס, מי ייקח את מי מאחורי העץ? קפיליו או כפר סבא? אוקיי. שיסר, אתה חייב לתת לי את זה פה, את ה... אני נותן לך את זה פה. 4-1 למכבי יפו. וואו, ממש לא, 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 לא. מה זה החוצפה הזאת, שיסר? לדעתי... 1-0 קטן, אם כבר, ליפו, לא יותר. לא, לא. כאילו אתה צנוע, אבל לוקח... אני יודע שכפר סבא תבוא, חיה פצועה, היא חייבת נקודות, דרך אגב. הוא גם התעקש איתנו לגבי הדבר הזה בבלומפלד, שהגיעו 9,000, צנוע. לא, לא, אני חושב שהקבוצה תבוא בתור חיה פצועה. 2-2, אומר לכם, לא, נגמר, יפו, הפועל כפר סבא, לא יבטרו להם. צ'ייסר. כן. הפועל נוף הגליל. מכבי כפר קסם. וואו, נוף הגליל נגד מנסח כפר קסם. מועדון ספורט כפר קסם. מועדון ספורט כפר קסם. 0-0 משעמם. וואלה. כן. אני הולך דווקא בזמן האחרון עם נוף הגליל, היא עשתה איזה שינוי, 2-0 נוף הגליל. אני מסכים עם יואב שיש פה שינוי דרסטי, אפילו 3-0 נוף הגליל. צ'ייסר, הפועל הפולה, עם המושבה הצרפתית. עם המושבה הצרפתית שכבר לא צרפתית. שהיא מתפרקת לה לאיתה. כן. אבל היא תארח את קריית שמונה השקטה הזאת הרגועה. וואו, משחק יפה. זה בסוכריה באפולה, נכון? כן. מה נעשה? סוכריה תיתן להם, מי תיתן למי סוכריה שם? אז קריית שמונה היא תגנוב את הסוכריה מהאפולאים. 1-0 וזה יהיה מתוק מתוק, כמו הסוכריה. אוקיי, יואב, מה אתה חושב שיקרה שם באפולה? אני, ההרגשה שלי אומרת, אפולה לא מפסידים את המשחק, והתוצאה תסתיים ב1-1. אני חושב שקריית שמונה גדולה להפועל אפולה, לצערי, כי אני, כי אוהד בני יהודה רוצה שקריית שמונה תיחשל שם, אבל זה לא יקרה. 2-0 קריית שמונה, כליל כזה, ככה, טיול שנתי. כן. אוקיי, הפועל ראשון לציון, צ'ייסר שלי, תארח את עירונית טבריה שבאה קצת פצועה אחרי המשחק מול בני יהודה. אני מזכיר לך, צ'ייסר, שמדובר ב... כן. אני יותר מזכיר את זה בשביל הזקן שלי, עדי. שמדובר בקבוצה אחת שהיא מאוד מאוד מתעוררת, אלו קבוצה אחת שהיא מאוד מאוד, איך אפשר לומר, קיבלה איזה בוקס קטן. כן, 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 אתה צודק, ואני הולך פה על... זה באברפן, נכון? בראשון לציון. כן. 2-2. גנבת לי את זה, 10. זה לא יפה התנהגות הזאת. אני הולך על... עונב מגנב פתור. אני, הוא דיבר על בוקס, אני מדבר עכשיו על נוקאוט. 1-0 ראשון לציון. 1-0 ראשון לציון, זה כבר... כן? אוקיי, אז אני רוצה להגיד 2-2. זה וזארי. אני רוצה להגיד 2-2 כמו 10, אבל אני נאלץ ללכת על 1-1. 1-1. טבריה, אז לא. אף אחד מאיתנו לא אומר שטבריה מנצחת? לא. יפה. מה לעשות? זה המצב. כמה שהליגה הזאת משוגעת. אתה רוצה שנשנה רגע? שיהיה נכון? לא, לא אני לא, לא משנה, אני לא משנה. אני עומד על התוצאה. לא, אני, נראה לי שכאילו לא נוח עם העניין. לא, אתה יודע, זה מה, קשה. מה, אתה נעלב בשבילהם? אני נעלב, כן. הבנתי, אז כך פנדל. אוקיי, ממשיכים. צ'ייסר יקר שלי, אהוב ליבי, מחמל נפשי, עירוני, ניר, רמת השרון. של אורחם בוים שלך. לסוס השחור שהפך להיות פוני בלונדיני. מכבי הרצליה. מכבי הרצליה. דרבי. כן, נכון, זה דרבי. דרבי. דרבי השרון. אתה יודע, דרבי אולי של כמה עשרות ביצי, אבל זה דרבי. דרבי זה דרבי. דרבי זה דרבי, חביבי. מהמאפייה שם, מרמת השרון, יראו שם את המשחקים. מהגגות. הבנתי אותך. וואו, משחק קשה. 3-1 רמת השרון.
תראה איך הוא אמר, הוא אמר ככה, משחק קשה, ואז הוא תחן אותם, ראית? לא, זה לא... לא, יואב, אתה הרגשת את ה... כן, זה היה ניגוד אינטרסים, מה שהוא אמר, אבל משנה. בוא, הרצליה חייבים לחזור למסלול הניצחונות. אני הולך 1-0 הרצליה. אתה הולך 1-0 הרצליה? יפה. יואב, יש לך גירודים בגב, אני חושב. הרצליה קצת נעלמה מהנוף של הליגה. כן. יואב אומר כאילו... בגלל זה אני אומר... יואב אומר, אתם פה התלכלכתם, אמרתם פוני ורוד, אנחנו נחזיר אותם לסוש שחור. סוש שחור. זה כאילו הכיוון, יואב? משהו כזה, כן. זה כאילו הכיוון. אוקיי. אני חושב שרוני רמת השרון הולכת פה להתפרע. 4-0. וואי. 4-0 רוני רמת השרון. יפה. צ'ייסר, יקירי, הפועל עכו. תארח את סקסיה נס ציונה, שפשוט לא עוצרת באדום מאז שהגיע יובל נעים. וואי, גם יעקו? עכו עזובנו, עכו זה מכונת שערים. קיבלת טיפ. 3-3. אתה רואה? זה לא יפה מה שעשית עכשיו. לא, אני רציתי את זה. לא, זה לא יפה מה שעשית עכשיו. לא, אני רציתי את זה לפני. לא, זה לא יפה מה שעשית עכשיו. אתה גונב לי פעם אחרי פעם. טוב, אז בסדר, אני אשנה. אתה לא מקבל יותר. לא, אתה לא משנה. בוא, אני אשנה. לא, אתה נשאר עם 3-3. אתה לא מקבל יותר טיפים. אני לא נותן פה טיפים. אני רציתי עוד לפני זה. אני רציתי עוד לפני זה להגיד לך. אני מבקש לך לעצור. יואב. הבחור הזה גם מקבל טיפים, וגם אחר כך יוצא פה מאחורי הדלפק, מאחורי הזכוכיות, מתלכלך עלינו שתי סכינים. אבל אתה יודע דבר אחד, יוצא את המילה מהפה, מת. 3-3 זה התוצאה שלך. 3-3, נגמר, יואב, קדימה. 3-0 אקו. 3-0 אקו. אוקיי. 2-2, בגלל שהצ'ייסר מרגיז כל כך. רף, רף. אברמוב, אני בדרך. אוקיי. אנחנו לא נדבר על המשחקים של יום שישי, כי אנחנו ניפגש. מה עם בני יהודה? מה עם בני יהודה מולפחים? לזה חיכיתי לראות. עד כמה מרוכז הצ'ייסר? לא חשבתי שסכן כמוך יהיה מרוכז. אני יותר צעיר ממך, אין דודה שלך קפצה. על מה אתה מדבר אתה? על מה אתה מדבר? יואב המקל. אוקיי. אז תנשום עמוק שם, הצ'ייסר, מה אתה נחנק לי? אנחנו מדברים עכשיו על המשחק, מאוד חשוב. אני רוצה לתת טיפ בכל זאת, כי אני חושב שלזקן מגיע טיפ. בני יהודה תשחק הערב, 20:00, כמו כל שאר המשחקים. נגד הפועל מול פחם בבלומפילד. אבל צ'ייסר, נעודה פצועה, חבולה, חסרת שחקנים, חסרת הרכב, גם בובה לא יהיה שם. ואני שואל אותך, האם אבו בקר שלא יהיה, ומספר 77 הנצחי, שאיבד ברך, אני מת על השחקן הזה, יאללה. אבל יש לכם משהו אחר. בובה רק בספק, יכול להיות שהוא יעבור מבחן קשור. אבל אני אומר לך בכלל. הקהל של בני יהודה. מרגיש לי שבני יהודה חלשה כרגע קצת, שעשר, האם בני יהודה שוב הולכת להתפרק מול קבוצה נחותה, כי הקבוצה של תומר קשטן בפורמה. ומול קבוצה ערבית, בוא נגיד את האמת. אוקיי. והאם בני יהודה שוב הולכת לעשות את הדבר המתסכל הזה של לנצח קרב צמרת היסטרי, ולהפסיד לקבוצה תחתית מאפנה? בני יהודה הפסידה לאקו, בני יהודה הפסידה לשפרם, בני יהודה הפסידה לכפר קסם. לא חושב שהצלע האחרונה בקבוצות המגזר תפסח עליה. ולכן אני אומר, אחת אחת, עקב ההיעדרויות הרבות של בני יהודה, אחת אחת, זה יהיה קשה, זה יהיה מסובך, הם מגיעים גמורים, עם הלשון בחוץ, אחרי שני משחקי צמרת וגביע, זה יהיה מאוד מאוד קשה. ואום אל-פחם לא הולכת לעשות לחיים קלים בכלל. יואב? 1-0 בני יהודה. אופה. תמשיך להאמין בבני יהודה. זאת אומרת, בסיטואציה הקיימת, למרות הפציעות... אני חושב שהקהל של בני יהודה זה שווה את השלוש נקודות, גם אם לא יהיו טובים. שלוש נקודות, לא נקודה. קהל לא שווה נקודה. את המשחק עצמו, הקהל ימשוך אותם. גם אם הם לא יהיו טובים... אתה מאמין כמו האוהד סופי שהולך ככה עם אימור של 1,000... אני לא יודע אם יגיעו 5,000, קשה לי להאמין שיגיעו במשחק הזה 5,000 איש, 20:00 גם קר. לדעתי 3,000 איש זה יפה מאוד. 3,000 איש. אני חושב שכפאנל ראוי שנשתתף גם באימור כזה. ולא יכול להיות שהוא יאתגר גם את בני יהודה של הקהל, גם את המועדון, והוא לא אתגר אותנו. אז גם אנחנו, אם יהיה מעל 5,000 איש, נתרום 500 שקלים. אוקיי. מעיתון ישראל היום, ומהתוכנית, משימה...
לאומית. לאומית. אני איתך בזה. אז יאללה. אז תוצאה שלך? אז לא רוצה להגיד לכם, מה אתם מנסים להלחיץ את המערכת? אוקיי. תראו, אני מאוד רוצה שבני יהודה תנצח. אני מאוד מאמין גם שקבוצה, יש לה מזל של אלופים, אז זה מזל של אלופים. ויואב יכול להסכים איתי שניצחונות גדולים זה מזל של אלופים. אמרתי את זה. אבל אני גם יודע את מה שהצ'סר אמר, ואני לא אכנס לעניין הערבי של העניין, אלא רק לקבוצות שהן פחות, הרבה יותר חלשות מהקבוצות שבני יהודה ניצחה עד עכשיו. כל הקבוצות שבני יהודה הפסידה להם, היו במקום אחרון. מסכים צ'סר? היו למטה, למטה, כן. היו למטה מאוד. לא, אסו וכאלה. בני יהודה הגיע פייבורית. חברים, בזמן נתון, בני יהודה הפסיד, כל קבוצה שבני יהודה הפסיד עליה, באותו זמן, הקבוצה הזאת הייתה במקום אחרון. אני לא יודע אם אחרון, אבל כן. לא מסכים, אבל משהו כזה בסביבה. בתחתית, כן. הבנו את הנקודה. לצד זה, היא מפרקת קבוצות ברמות הגבוהות של הליגה. אני מאוד ארצה לראות ניצחון היום. אני מאוד ארצה לראות 5,000 איש היום. אני מאמין שזה אפשרי גם. תכינו את הכיסים. דבר אחד בטוח, שערים יהיו של משחק הזה. כי הפועל מול פחם בא לשחק כדורגל של שערים כבר הרבה שנים, בכל מגרש שמגיע אליו. שימו לב, אין להם שם 0-0 כמעט בכלל. אחד ל. אז אני הולך שם עם 2-2, שתי הצדדים יצאו מרוצים, אבל אני רוצה לפנות עכשיו לאוהדי בני יהודה. הרבה הרבה תלוי באוהדי בני יהודה הערב, כי אם אוהדי בני יהודה לא ישמרו על הפה, ולא יבלמו את ההתנהגות שלהם. נקודות. ולא יעשו את כל מה שאפשר כדי לא לגרר לשום פרובוקציה, ואך ורק לעודד את הקבוצה שלהם, מבלי להתייחס ליריבה, אפילו פעם אחת, מיד יפעילו עלינו את חוק הנקודות. ודבר כזה, במצב כזה צפוף יואב, עלול לעלות. צודק מיליון אחוז. ולהיות דבר מכריע. צודק מיליון אחוז. זה הפחד שלי, שהדברים האלה יורידו נקודות לבני יהודה. הם צריכים להיות רגועים. תעודדו את הקבוצה שלכם, תלכו הביתה, נגמר הסיפור. אסור בתכלית האיסור שועדי בני יהודה יגרו לשום פרובוקציה שלא תהיה. נמדי. הפעם אנחנו לא ניפול ברשת הזאת, ולא נגרום לזה שאנחנו נפיל את עצמנו. מסכים? מה זה מסכים? ברור, מחזק אפילו. אני... גם אם נשמע איזושהי כללה, מיד להשתיק, אנחנו... חברים, לא צריכה להיות כללה, אבל חברים, בבקשה. כללה גזענית הזו. אני מקבל הרבה קריאות, הרבה קריאות מהרבה מגרשים, לא רק של בני יהודה. אישון, סביב הקהל, יש ילדים, בבקשה, ותרו על זה. איפה שנכים אמורים לשבת, אל תשבו, אל תשבו במקומות שנכים. לכבד. ואת הגזענות תשאירו מחוץ למגרש. בבית, בבית. בבית תדבר לעצמך. דברו לעצמכם. אנחנו לא מדברים רק על אוהדי בני יהודה. אני מדבר על כל הליגה. כל הליגה הזאת שפנתה אלינו בארבע עיניים, ויש הרבה הרבה הודעות. גם קבוצות, סליחה, רגע, אני אעצור אותך, גם קבוצות ערביות, שמגיעות קבוצות במשחקים חזקים, הן גם עם קריאות לא במקום. אני מדבר על כל הליגה, אוהדי הקבוצות הערביות, אתם חלק ממדינת ישראל, אין צורך בגזענות, אין צורך בכללות גזעניות, אנחנו רוצים לעבור את משחקי הכדורגל, ושרק הספורט יישאר שם. בדיוק. יואב, יש עוד משהו לעשות היום? יש ללכת למשחקים, כן. כן, אז הערב אתה תהיה במשחק של יפו? כן, בעזרת השם. בעזרת השם. וצ'ייצר, אתה ואני נתראה שם. נכון, אנחנו נתראה שם. אתה תאסף אותי. אני אפגוש אותך שם בשער 8. מה זה אתה תפגוש? יש לו אופניים. שער 8, אני נוסע באוטובוס. מה זה נוסע באוטובוס? בוא נסע ביחד, אני אוטובוסניק. אני אעבור שם, כן. אני אעבור ליד. אוקיי. ניסע על אותו קו. אז אני אשמח מאוד לראות אותך הערב. אני אשמח מאוד שתהיה חגיגת כדורגל. אני אשמח לראות את בני יהודה מנצחת. אני חושב שגם אתה. אני גם מעניינת היום. שמונה משחקים, שמונה? איזה כיף. שמונה משחקים האלה. כל המשחקים האלה. שסר, כמה זמן אנחנו רחוקים שבעה מחזורים. מהפלי אוף אנחנו שבעה מחזורים. אולי קצת יותר, לא. וואו, אם זה קצת... תשעה. גם אם זה שבעה וגם אם זה תשעה, זה אומר שגם האחרונה בטבלה התיאורטית יכולה להיות בפלי אוף עליון. כן. נכון. עכשיו ברורה הסיבה של הפועל מול פחם עם ההשתוללות שלה. ושל שורה. עכשיו זה המניתם, כן? אתה צודק. וגם של אקו וראשון שחתימו. אוקיי, אז חברים, אני רוצה להגיד לכם שוב, לפני שאני אגיד לכם שוב שלום ושוב ותודה וכל הזה, אני אזכיר שאנחנו נפגשים ביום חמישי. מחרתיים, כאן, ביום חמישי. בעזרת כי השם. כי ביום שישי יש שוב מחזור ליגה. כן. כי היום יש את מחזור אמצע. השבוע. יפה מאוד, שיחל היום בשעה. שמונה. בערב בכל ה...
מגרשים. יפה מאוד, בונה, אתה יודע הכל. כן, אני חזרתי ממבחן במתמטיקה. קחו איתכם מעילים, יקר מאוד. קחו איתכם מעילים, בהחלט, צעיפים, כפפות, כל מה שצריך כדי לחמם אתכם. אז יואב, באמת, 123 ימי לחימה, הערב, בשעה 8, לחימה שהיא ספורטיבית, 8 משחקים, שאני חושב שאולי, אולי, אולי, אחת מהגדולות תתחיל לעשות בריחה. לא, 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 לא. לדעתי לא, זה יהיה צפוף עד הסוף. כן, לא שחור לבן. אנחנו, אני לא רואה שום קבוצה בורחת. אוקיי, היה לי העונג, אבל מה זה העונג? באתם היום, כל אחד יפה, כמו שצריך. יואב ביטוש, העיתונאי ואיש הספורט. יד ימיני, האיש מוביל אותי לאן שצריך, שאני רק צועק, קדימה צד. תודה רבה, אח שלי. תודה, נשמה. היה לי העונג להיות היום שידור ממש ממש כיפי. צ'סר, אנשים כבר מחכים מאוד מאוד לתוכנית הזאת. הם יודעים שהערב יש 8 משחקים, הם יודעים שהתוכנית עומדת לצאת, הם ממש יודעים, הם ממש מחכים. עוד מעט תעלה, יעלה הלינק, יואב? כן. אבל צ'סר, בלעדיך אי אפשר לעשות תוכנית. אתה הצ'סר שלי, אתה איש שלי, אני רוצה להגיד לך תודה רבה על שוב ניתוח מטורף. ובוא רגע נזכיר את הטבלה. קצת, כן, הרביעה 39, 39. רגע, אנחנו חייבים להגיד מה קרה עם סתיו גם. בואו נגיד אני אספר לכם. סתיו כמעט הצליח לעשות את זה. הוא הגיע ל-5,450 איש, שזה 1,000 איש פחות ממה שעשה מתן בית יעקב. אבל זה עדיין יפה. יפה מאוד. נהנו לקריאה, ואחרי שהוא עמד על 3,000, הם דחפו אותו ביממה וחצי עם 2,000. זה רק מוכיח שבני יהודה הוא נכנסים בזמן, הוא היה מנצח. מסכים יואב? לא. מסכים שעשר? היית יכול למדליק את העניינים? לא, זה לא קשור, עוד פעם אני אומר. אני אסביר לך. בני יהודה נתנו לחיצה. לא, אני אסביר לך. כשיש לך אייטמים טובים באותה כתבה, זה גם יעלה לך את הקולות. זה לא קשור למתן ולא קשור לאף אחד. אני הבנתי אותך. אני עכשיו מנסה לשחק לי אותה. אני מבין. אז, אבל הוא הצליח לנצח את מתן בניחושים, יש לו 3 ניחושים אל מול 2 של מתן. בוא נדבר על הניחושים שלנו, נשמע שנסגור את הקופה הזאת. אוקיי, אז אני עם 2 נקודות, צהלון אתה עם 2, יואב וסתיו עם 3, אבל בגלל שהטבלה השנתית היא רק של שלושתנו, אז יואב, הוא המנצח של המחזור. גם המחזור הזה נראה לי שאני מנצח. אבל אני רוצה לשמוע מה אומרת הטבלה השנתית. והטבלה השנתית, 7 נקודות לי, 6 נקודות ליואב, וצהלון עם 3 נקודות. אז אתה מבין שהזקן... אנחנו זה כמו בצמרת. הזקן נושף לך בעורף, וכדאי לך להתחיל לדאוג. זקן, מה אתה אומר? האם בסוף העונה אתה לוקח את גביע הצ'ייסר? זה ברור, איזה שאלה. זקן, האם בסוף העונה... בפור. האם בסוף העונה אתה הופך להיות... בפור. הצ'ייסר של העונה הבאה? בפור. צ'ייסר, תיזהר. אני נשאר צנוע פה, ולאט לאט ימים יגידו, ומחזורים יגידו. אבל בוא נזכיר ליואב שכרגע עדיין כתר הצ'ייסר אצלך, שלא יעשה... נקודה הפרש. אבל עדיין הכתר אצלו. נקודה פה, נקודה שם. אבל אני נשאר צנוע ממחזור למחזור, אני מרגיש כמו מאמן שאני מדבר ככה. יאללה, כן. משבת לשבת. כן. אז אוקיי חברים, פעם נוספת, יואב ביטוש, העיתונאי ואיש הספורט, תודה רבה שהיית איתי. תודה לכם, תודה רבה. הצ'ייסר שלי שלא עוזב אותי לעולם, תודה רבה שבאת עם כל הנתונים, עם כל האפשרויות, הערב אפגוש אותך, בי בלומפילד, תודה. תודה לך, תודה לכם. אוהב אותך. גם אני. חברים, אני הייתי צהלון, אלה היו אנשי הצוות שלי, הפאנל, כאן בשידור של משימה לאומית בבית ישראל היום. אנחנו אומרים לכם, יאללה, ביי.